ערב טוב, כעת ניכנס לסדרת צדיקים שהכרתי 12, המשך הסיפורים על הסבא, והפעם מעט מהמופתים שאנחנו יודעים שנעשו דרכו. הפסוק אומר, אם תוציא יקר מזולל, כפי תהיה. אומרת הגמרא במסכת בבא מציעא, שהאדם שזוכה ללמד תורה לבני עם הארץ, הקדוש ברוך הוא מבטיח שהפה שלו יהיה כמו הפה הקדוש ברוך הוא. צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. עוד אמרו רבותינו שכל הלומד תורה לשמה זוכה לדברים הרבה. התורה של סבא היא הייתה תורה לשמה. הוא כתב ספר ליקוטי מנשה בהלכה. זה הספר הראשון שאפשר להגיד שעשה בהלכה, שכלל הלכות שמתאימות לארץ ישראל. עד אז ההלכות היו של בן איש חי, שזה מתאים כמו ההלכות שנהגו בעיראק, או מרן, שזה לארץ ישראל, אבל ההלכה והרבה דברים כבר לא נהגו כמותו, בגלל שלקחו את חומרות הארי ואת מנהגי ארץ ישראל, שהיו קצת שונים גם כן. אז השולחן ערוך, למרות שזה ספר חיינו והעיקר ההלכות שלנו, במנהגים ובהלכות מסוימים, ההלכה לא נהגו ככה, ולהם יש שיכוון אותם. היו הרבה מנהגים שונים גם כן שהיו בה כל אחד מהעדה שלו, מהארץ המוצא שלו. וכשבאים לארץ ישראל ופה כולם התערבבו ביחד, לא הייתה הלכה אחת שמנחה את כולם. והוא ישב וכתב את ליקוטי מנשה כדי לזכות את הרבים והוא לא הזכיר את שמו עליה. כתב ספר שיצא על ידי אהבת חיים. או שכתב פעם המשתדל מנחם מנשה כאילו שהוא רק המביא לדפוס ספר של מישהו אחר. הוא השתדל שכל תרתו תהיה בשנאה שלא ידעו אותו. למרות שהוא תמיד חכם גדול, ותמיד כשהיו באים ושואלים אותו, היה למקום פוסק את ההלכה בהלכות מסובכות גם כן, כמו שאני ראיתי בעיניים שלי. כמה פעמים אני נסעתי איתו, בדרכנו נכנס לתפעיל מנחה ערבית באיזה בתי כנסת, בכל מיני עיירות מחוץ לירושלים, והיה תמיד חכם נותן בין מנחה לערבית הלכות. והיה מתבהר, היינו שומעים שהוא אומר את ההלכה לא ברור, ואנשים יכולים להתבלבל ולא להבין. סבא שלי היה כמו איזה אחד טיפש עם הארץ, שואל שאלות את התלמיד חכם, כמו איזה אחד שהוא לא מבין כלום, שואל אותו, ומה יקרה ככה, ומה ככה, כדי שהתלמיד חכם יוציא מפיו את הדברים שהציבור ישמע את ההלכה בצורה ברורה. הכל בשנאה, בענווה, זו הייתה תורה לשמה, וגם כן, כמו שאמרתי, הוא הרבה בני עניים, הכניס אותם לישיבות כדי שיעסקו בתורה ושילום עבורם, זה יוציא יקר מזולל. כמובן שאם תוציא יקר מזולל כפי תהיה, זה בתנאי שבן אדם מתנהג כולו בקדושה ובטהרה ושומר על הפה שלו. אבל אם הוא מוציא יקר מזולל ונותן דרשות לציבור, ואחר כך הוא בעצמו, ההתנהגות שלו היא כולה אומרת דורשני, אז זה לא שייך באנשים כאלה. אבל סבא שהיה גם צנוע. היה בכלל גם בבית שהיה צנוע, אף פעם כמעט אי אפשר היה לראות אותו בלי בגד. אף פעם. תמיד היה עם בגדים, לבוש, גם כשהיה רוצה לבוש את הפיג'מה, זה היה נעשה תחת, מוציא את המכנסיים תחת השמיכה, ולובש את הפיג'מה תחת השמיכה, שהגוף שלו יישאר כולו תמיד בצניעות. זה היה סבא. קדושה, צניעות, בתור גבר אפילו. ותמיד, אף פעם לא ראיתי אותו יושב עם כיפה קטנה על הראש, כמו שאנחנו לצערנו נשים כיפה כזאת. לא. תמיד הייתה לו כיפה גדולה שמכסה את כל הראש. זה היה למעשה כובע, זה לא היה כיפה, היה כובע דק יותר, שמזמן שהיה בתוך הבית, הולך לישון רק. היה מוריד את הקסקט, מחליף אותו בכובע הזה. ממש, אבל כמו כובע גרב, אבל מבד. כל הזמן שהוא היה ער ומסתובב בבית, תמיד זה היה עם הקסקט. בימות חום כבדים, הקסקט לא ירד מעל הראש שלו. היה מזיע, כאילו היה בשערות, היה לוקח מטפחת, מנגב דקה אחת את הזיעה, ומחזיר את הכובע לראש. הצניעות, הענווה, המעשים הטובים,
הפכו אותו להיות חביב אללה. והברכות שלו והעצות שלו תמיד התקיימו, תמיד אנשים לא בזה ישועות, ואחד חבר מביא חבר, ותפילה מביא תפילה, ואדם שולח אדם. וככה היה לו קהל גדול מאוד שהיו באים ליהנות מהעצות שלו, מהברכות שלו, וראו ישועות. סבא לא השתמש אף פעם בתניעות ולא בשמות קודש, רק בתפילה, בתשובה ובצניעות. היות ואני גם מזכיר את הצניעות, אני אזכיר עוד סיפור ששמעתי מאמי עליה שלום הילד אלו נשמתה, ואחר כך המשיך בעניין של הסבא. הייתה לנו שכנה בבניין הסמוך, שמשפחה של אשכנזים, שהאישה הייתה הולכת עם קרחת, מספרת הצייר שלה, עם מטפחת ראש שחורה, שמכסה לה כמובן את כל הראש, כשאין שערות זה מתכסה יותר טוב גם כן, הכל, והייתה הולכת בגרביים שחורות עבות, קיץ וחורף, כמו נשות מאה שערים, ככה, באיזו צניעות מופלגת. סיפרה לי אמא שלי שהאישה הזאת, היא באה מבית מודרני. וכשהיא התחתנה עם בעלה, היא הייתה הולכת עם גרביים חומות, קצת דקות, 40 דינר במקום 80 דינר, דנייר, דינר, איך קוראים לזה. והייתה הולכת עם שיער ואז כיסוי ראש רגיל, ואפילו לפעמים, אז הפאות של פעם היה כולם חתיכת קש על הראש. נס היה כשהאוכל בחוף שהחמור היה אוכל להם את זה מעל הראש, זה היה דומה לקש. בכל אופן, עם פאה, היה ניכר בפאה שזה, שאישה נשואה, לא כמו הפאות של היום, שזה כמו שחקניות קולנוע, שכל אחת שולחת איתה מכשירת הרבים ואין לה חלק בעולם הבא בפשיטות. לא לה ולא לרב שמתיר לה את זה. שניהם בני גיהינום ועבדות בלי שום ספק. בכל אופן, אז היא הייתה הולכת ככה, בלבוש די צנוע, אבל בלבוש הזה. והנה אמא שלה נפלה חולה מסוכנת. והרופאים אמרו להם שכבר גמרנו, אפשר כבר להכין את המזוודה האחרונה, לשלוח אותה לעולם הבא, היא כבר לקראת הסוף. היא הייתה מאוד קשורה לאמא שלה, אוהבת אותה, אמרה ריבונו של עולם. היא מקבלת על עצמה להוריד את השיער, לשים מטפחת ראש שחורה וגרביים שחורות, ללכת בצניעות כמו נשות מהשערים ההונגריות האלה, עם תרפאת אמא שלי. אחרי שהיא קיבלה את זה, אמא שלה התחילה לחוש טוב, תוך 3-4 ימים חזרה לעצמה. מיד היא הלכה ועשתה את הדברים האלה. הורידה את השיער שלה, והיא לבשה כמו נשות מאה שערים. אחרי 3 חודשים, אמא שלה כבר בבית, בריאה והכל טוב, נמאס לה מהלבוש הזה. נמאס לה עם הקלבסה על הראש ועם הבגד השחור הזה על הרגליים. יותר מדי היה בשבילה, היא לא חונכה על זה. אמרה, בטח אמא שלי, כל מה שהבריאה, זה היה בגלל התרופות, זה מה שקיבלתי על עצמי, זה סתם היה ברגע של התרגשות. אני לא צריכה לקיים את זה. הלכה ועשתה אתרה לפני 3 וחזרה לבגדים הרגילים. איך שחזרה לבוש את הבגדים הרגילים, את הגרביים הרגילות ואת המטפחת על הראש, עוד לא צמח לה שיער, אבל כבר החליפה את המטפחת משחורה לצבעים אחרים. אמא שלה נפלה מיד חולה, תוך כמה שעות באותו מצב שהייתה מסוכנת. באותו יום. ואז הבהילו אותה שאמא שלה בסכנה עוד הפעם, באותו מצב היא הבינה שזה בגלל זה, אמרה ריבונו של עולם, אני חוזרת בי, אני חוזרת לבגדים. חוזרת לצניעות. מיד הלכה, החליפה את הבגדים של הגרביים שלה ואת המטפחת וחזרה למה שהייתה, ואמא שלה הבריאה שנית וחייתה אחר כך כמה שנים בריאה ושלמה. וגם אחרי שאמא שלה נפטרה, היא כבר ידעה שזו קבלה שלה, הייתה פעם קבלה מושלמת לתמיד, ואני זוכר אותה, איך היא הייתה הולכת, עם הלבוש שלה, עם
צניעות של נשות מאה שערים, 100%. זה מה שהיה, מה שעושה צניעות. היה דרך אגב בירושלים סיפור מאוד מעניין. גם כן עם משפחה של אשכנזים בגאולה. הייתה אישה, היה ילד אחד בן 5, ילד של חדר, של תלמוד תורה בן 5, ששיחק על הנדנדה. הנדנדות היו עושים, אני לא יודע איך זה היום הנדנדות, אני הרבה שנים ראיתי נדנדות. הנדנדות היו שתי רצועות של חבל, שיורדות מתוך עמוד, משתלשלות, ולמטה יחד אחד עץ לשבת, והילדים מתנדנדים עליו. והילד, כשתנדנד עליו, הוא הסתכל אחורנית לרגע אחד, בינתיים הוא סידר את החבל. החבל התגלגל, נקרח לו על הגרון. והוא נחנק. עד שבאו להציל אותו, הוא כבר איבד את ההכרה. חמצן כבר למוח. לא הגיע מספיק, לקחו אותו לבית חולים, והוא היה צמח כמה חודשים. כל ירושלים התפללו תפילות לילד בן 5, רחמנות, שהשם יציל אותו. והילד היה כמו צמח. היה בירושלים יהודי אחד צדיק, קראו לו דוד פרנקל. והצדיק הזה, לילה אחד הוא חולם. חלום על הילד. בבוקר הלך לפגוש את האבא של הילד. הוא אומר לו, תשמע, אני חייב לספר לך חלום שהיה לי אתמול בלילה. הוא אומר, הוא ראה את עצמו יושב בישיבה של מעלה, בלדין של מעלה. הוא ראה 3 דיינים של צדיקים שנפטרו, יושבים, ויש להם 3 קופסאות. בקופסה אחת היה כתוב נשמות, ובשתי קופסאות האלה באחד כתוב חיים, באחד היה כתוב מוות. והם לוקחים בקופסת הנשמות כל מיני שמות, פתקים, ודנים על כל פתק איפה לשים אותו, בחיים או במוות. דנים, ואחר כך מכניסים אותו לקופה המתאימה, לפה או לפה. הוא אומר, ראיתי שהוציאו פתק עם השם של הילד שלו. הילד הזה שבתור צמח. ודנו למוות. ובאו להכניס אותו לתוך הקופסה של המוות. איך שהכניסו אותו, הוא אומר, אני לא יודע, פתאום ראיתי שמכיוון שוק מחנה יהודה, הגיעו מספריים כחולות. והמספריים תפסו את הפתק, חתכו אותו לחתיכות. גזרו את הפתק של השם של הבן מצד של המוות. הוציאו אותו משם והעיפו אותו. פנורים. לא מבין מה זה, אבל ראיתי דבר כזה מעניין, אמרתי, אני חייב להגיד לך. טוב. לא עברו כמה דקות, והוא מקבל טלפון מבית חולים. הוא ואשתו צריכים להגיע מיד לבית חולים. הם נבהלו, מי יודע מה קרה, שניהם מבוהלים, רצו מהר, באו לבית החולים שערי צדק, זה היה בשכונה שם שקרוב למחנה יהודה, והגיעו לשם כל עוד נפשם בם, והרופא מחייך אומר להם, אינני יודע מה קרה. לפני 2-3 שעות, פתאום הילד חזר לו הצבע, ולאט לאט פתח את הפה, חזר להכרה, והנה הוא ילד בריא, קחו אותו הביתה, אין בו כלום. לבד, הכל בסדר. הם לוקחים אותו בשמחה הביתה, בדרך, הבעל אומר לאשתו, את יודעת, רב דוד פרנקל חלם חלום, ואמר שאת הפתק של המוות בא מספריים כחולות ממחנה יהודה, וגזרו אותם. והנה למקום הוא ניצל. היא שמעה מספריים כחולות ממחנה יהודה, והיא התעלפה. קיבלה סחרחורת, נפלה ככה בדרך. מיד הקים אותה, היא לא הייתה במצב מעולף רציני, אבל היא סחרחורת רצינית, כת שנפלה לה נצפה, הרים אותה. והוא אומר לה, מה קרה לך? היא אומרת לו, מספריים כחולות ממחנה יהודה, בוא אני אספר לך. אתה יודע שאני תופרת. עכשיו, יש לי מספריים מיוחדות יקרות, שהן גוזות את הבד בצורה אומנותית. וכל פעם אני, כשהולכת לקנות בד במחנה יהודה, אני לוקחת את המספריים איתי שיחתוך את הבד במספריים שלי. ותמיד אני נותנת את המספריים שלי לגבר שחותך ביד. מה אני עושה בסך הכל?
לעשות את המספריים שיחתוך את הבית שאני קונה. בשבוע האחרון הלכתי לקנות בד, ואמרתי ריבונו של עולם, למען הבן שלי, אני לוקחת על עצמי תוספת צניעות. אני לא אתן לגבר ביד על המספריים, אני אשים על השולחן, שיקח מעל השולחן. וככה עשיתי. לפני יומיים שלושה, כשהלכתי לקנות את הבד, שמתי את המספריים על השולחן, והוא לקח לבד גזל, שם על השולחן ולקחתי אליי. לא הבנו מיד ליד את המספריים לגזוז. המספריים הכחולות. על תוספת צניעות כל כך עדינה, היא קיבלה את הבן שלה בחזרה לחיים. היום הבן הזה הוא כבר אברך, הוא כבר נשוי, אני חושב אפילו שהוא כבר סבא. הוא גר בירושלים, המספריים האלה נמצאים בויטרינה אצלו, ליד ארון המדף הספרים, יש לו שם כמו ויטרינה, אנחנו קוראים איזה מין קופסה כזאת, כמו שיש בארונות, שמים שם כמה כלי כסף וכדומה, שם יש לו את המספריים מונחות, עדות לבאי עולם, המספריים האלה, בזכותם אמא שלו שמרה על תוספת צניעות, והוא ניצל מגיל 5, וזכה להגיע לחיים טובים וארוכים ולהקים משפחה נפלאה. מה עושה כוחה של צניעות בשמיים? אלוהיהם של אלו שונא זימה, אפילו בלעם בן מאור ידע את זה. ידע מה זה הכוח של הטהרה והקדושה של עם ישראל, שאם רוצים להרוס אותם ולקלקל אותם, זה רק הידי לפגוע להם בקדושה, לפגוע להם בטהרה. וזה מה שעושים הערב פרב בימינו. מנסים כמה שיותר להפיץ טומאה וזוהמה, להכשיל את נשמות עם ישראל. כדי לעכב את הגאולה. וכל אדם, בכל תוספת צניעות שהוא לוקח לעצמו, הוא לא יודע כמה הוא עושה טובה לו ולמשפחתו ובכלל לעם ישראל. וסבא שלי תמיד באו אנשים לייעוץ, לא רק בענייני פרנסה, אלא בעניין מחלות. ברוב המקרים היו באים כשרופא רוצה ניתוח, ואומר, בדרך כלל הוא היה אומר להימנע מניתוח. היה אומר, במקום זה תעשו תשובה, תעשו תיקון, יום של צום, תתפללו כך וכך, והכל יסתדר. וכך היה קורה. אחרת כמה ימי תפילה ותשובה, האנשים הבריאו ממחלות קשות, ממחלות סופניות. הרופאים היו מתווכחים נגד המשפחה שלא רוצה לעשות ניתוח, הם היו אומרים, חכם מנחם אמר, לא, אמר, במקום זה לעשות תשובה ותיקונים. הרופאים היו צועקים להם, אתם משוגעים, אתם פוגעים בנפש של היקיר שלכם, לא עזר כלום, אלה היו עקשנים. אחרי יומיים שלושה, כשבן אדם היה קם פתאום, לובש את הבגדים שלו הפרטיים, יוצא מבית חולים בריא ושלם, היה קידוש השם גדול. יום אחד הגיעה אליו אישה אחת שאני לא רק שהכרתי אותה, אלא כמה פעמים סבא היה שולח בידי כסף למשפחה הענייה הזאת, היה נותן לי מעטפה ואומר לי, תלך למעלה, תיתן להם אלה, אין להם לחם לאכול, תגיד להם סבא חייב לכם, והייתי עולה למעלה לתת להם את זה. כך שאת המשפחה הזאת אני הכרתי מקרוב. והמשפחה הזאת יום אחד, ילד בן 3 חודשים, האישה הלכה איתו ברחוב, ומשום מה נפל לה מהיד. נפל על הראש, קיבל שברים בגולגולת. האי המסכנה, לקחה אותו לבית חולים. הרופאים אמרו, המצב שלו הוא כבר בלב הכי מסוכן, יש ניתוח מסוכן לעשות, אבל אין מה להפסיד, גם ככה הוא עומד ללכת. היא אמרה להם, אתם לא תעשו כלום עד שאני אלך. לחכם מנחם לשאול אותו. בא לסבא שלי, סבא שר מקום, נכנס איתה לבית הכנסת, עשה לו פדיון נפש לילד, לתינוק, ואמר לה, תלכי, תקחי את הילד, זה רופא גדול, שיבדוק אותו. וגם אם הרופא יגיד ניתוח, אל תסכים לניתוח. אבל אחרי שהרופא הגדול יגיד, כן לנתח, תוציא אותו מבית חולים בלי ניתוח, תביא אותו הביתה. אני כבר אתפלל לרפואתו.
וככה היה. היא לקחה רופא גדול, סכום כסף גדול, שישב, הסתכל, אמר, גברת, אין מה לעשות, ניתוח זה הסיכוי היחידי שאולי ינצל. אחרי שהוא אמר את שלו, היא אמרה לו, בסדר, אתה אמרת, חכם מנחם אמר לי שאחרי הפסק שלך, להוציא את הילד הביתה. הרופאים צעקו משוגעת, את רוצחת את הילד, את לא נותנת לו סיכויים, את תחתמי פה כעת על אחריותך המלאה, מה אני חותם את הכל, חכם מנחם אמר לו, מעניין אותי. הוציא את הילד להביא אותו לבית, בדרכה היא עברה דרך פרט יוסף. באותו שעה אמרה, אני אכנס גם כן לחכמים, למקובלים, שהחבר המקובלים לומדים, שימלכו את הילד. לקחה את הילד כולו במצב מסוכן מאוד, הביאה אותו לפניהם, היו שם, באותו שעה, היו שם חכם יצחק כדורי, חכם יוסף זרוק עליו השלום, עוד לא סיפרתי לכם עליו, כשאני אספר לכם עליו, אתם תזדעזעו לדעת איך בן אדם כזה חי בעולם בכלל. חכם ששון לוי, חמישו עשר רבנים. כולם שמו את הידיים שלהם על הראש של הילד, ברכו אותו לרפואה שלמה, וחזרה הביתה. לאט לאט, תוך כמה ימים הוא החלים לגמרי. חזר להיות בריא. כל השברים בראש התאחו, הילד פתח את העיניים, חזר להכרה, התחיל לאכול בכוחות עצמו, ותוך זמן קצר השתקם, והפך להיות כאחד האדם. אחרי כמה חודשים היא לקחה אותו לבדיקות נוספות בבית חולים, אז הם ראו ילד בריא, אמרו, תגידי, מה עשית לו? איזה פרופסור הלך שהצליח לדפות אותו? איפה עשית ניתוח כל כך גדול שהצליח כל כך? אמרה להם, הפרופסורים שהלכתי אליהם היו ארבעה מקובלים בפורת יוסף שברכו אותו, והלכתי לפי אורות של חכם מנחם. יום אחד הגיע בולגרי אחד אליו. יהודי בולגרי, המסכנים כולם שם, לא היה יהדות. הם גדלו שם ממש עמי הארצות ורחוקים מכל דת. הגיע אליו בולגרי, שומע אותי, שמע, אדוני הרב, אני לא מכיר אותך, ואני בכלל לא מכיר חכמים ולא מכיר תורה. יש לו בן, בן עשר, שיש לו מום בלב. יש לו חור בלב, והיות והתגלה לו חור בלב, הוא בסכנת חיים, הרופאים רוצים כעת שהוא ייסע לחוץ לארץ לעשות ניתוח, שפה אי אפשר בארץ לעשות אותו במצב נורא והיום הילד, ובינתיים רק נותנים לו תרופות להחזיק אותו עד שימצאו לו את האפשרות להטיס אותו לארצות הברית לניתוח. והוא אומר, אני לא יודע, החברים שלי אמרו לי, תלך לחכם מנחם, הוא יכול לעזור לך. אני לא יודע מה אתה יכול לעזור, אבל אמרו לי, באתי. סבא שלי הסתכל עליו, אמר לו, תשמע. הבן שלו בסכנת חיים אמיתית. בדרך הטבע הוא לא יוכל לנצל, גם לא דרך בית חולים באמריקה. אבל אם תעשה תשובה, הבן שלך ינצל. אתה מוכן לקבל אליך עול תורה ומצוות, שבת, טהרת המשפחה, כשרות. התחיל להסביר לו בעשר דקות ככה על קצה המזלג, מה זה שבת, מה זה טהרת המשפחה, מה זה כשרות. אמר, תשמע, בשביל הבן שלי אני מוכן הכל. אם זה יעזור, אני מוכן. אמר לו, סבא שלי, אם אתה מוכן לחזור בתשובה, בואי איתי כעת לבית הכנסת, נתפלל מנחה. הוא בא עם סבא שלי. הוא יודע לקרוא עברית, אבל הוא לא יודע מה זה מנחה, אבל יש סידור, לקרוא, הוא עוד יודע עם נקודות. ואמר לו סבא שלי, תקבל כעת במנחה תענית למחר, ממחר בבוקר, מחר בערב, אתה צריך לצום, גם אני מקבל תענית איתך בשביל הבן שלך. שנינו נצום בשביל הבן שלך. תעשה תשובה. הוא מסכן, הבן אדם הזה, שלהם נשמות תאורות, רק מסכנים, גדלו בתור תינוקות שנשבו. ישב עם דמעות, קיבל על עצמו מתוך אמונה, אמונת חכמים, שיש בורא לעולם שיכול לרפות את הילד שלו, קיבל על עצמו תענית וקיבל על עצמו לשמור תורה ומצוות באמת. ועל המקום סבא שלי הניח לו תפילין, עוד לפני השקיעה, שלא יפסיד מצוות תפילין, הוא פעם ראשונה בחיים שלו עשה בר מצווה, הניח תפילין אותו רגע.
זה היה בר מצווה שלו. ואמר לו, סבי, תבוא מחר בבוקר אליי, אני אתן לך איך להתפלל שחרית, ונטפל בבן שלך. הוא למחרת הגיע, וסבי הסביר לו עדיין מה זה תפילת שחרית, נתנו להניח תפילין, אמר לו שהתפלל לפחות כאשמה ועמידה, אז כן, מה הוא יודע, פעם ראשונה, מתחיל. אחר כך אמר לו, סבא שלי, בואי יושב שלנו, נגיד את כל התהילים. אתה תגיד את התהילים לתשובה על כל עוונותיך ולרפואת הילד. וגם אני אגיד את זה לתשובה לעוונותיך ולרפואת הילד. ישבו שניהם משך 3 שעות, זה סיפר הבולגרי בעצמו. הוא סיפר את הסיפור הזה בשבעה של סבא שלי, הוא בא וסיפר לנו את הסיפור. הוא אומר, הוא ישב עם חכם מנחם, ישבתי איתו, ואמרנו את כל התהילים מילה במילה, לקח כמה שעות. כשסיימנו את התהילים, הוא הסתכל עליי חכם מנחם ואמר, אתה יכול ללכת כעת לבית חולים לקחת הילד הביתה. הילד שלך כבר עברית, התשובה שלך התקבלה. מהיום אתה שומר תרי"ג מצוות כהלכתם, הבן שלך בריא. לך לבית חולים, תיקח אותו. הוא סיפר שהוא הלך לבית חולים, ראו באמת שהילד יותר טוב, חזר צבע ורוד לחיים שלו, לפנים שלו. אז הוא אמר להם, אני רוצה לקחת את הילד הביתה, תבדקו אותו מחדש, תעשו לו צילום מחדש. אמרו לו, מה אתה משוגע? הוא אומר, תראו, הנה הפנים שלו ורודות. אמרו לו, לא, זה מהכדורים, זה כלפי חוץ, נראה בסדר, אבל בפנים, הבעיה, הבעיה. לך תחפש רופאים, נראה, אם לא חכם מנחם, משהו כבר בריא, אני לוקח אותו הביתה. מי זה חכם מנחם? מה, אתה משוגע? אתה בא מלרבנים, אתה מסכם את הילד שלך. אתה תחפש מהר דרך להטיס אותו לארצות הברית. אמר להם, אני לוקח את הילד הביתה, חכם מנחם אמר שהוא בריא. תעשו כעת צילום חוזר. התעקש על כך, הלכו, עשו לו צילום חוזר. מצאו שהלב בריא ושלם, אין חור, הכל נסגר לבד. הם היו המומים, לא האמינו למראה עיניהם בצילום. נעשה כאילו ששם גדול, לקח אותו הביתה מאז, כשהוא הגיע, כבר הגיע בצורה חרדית. הגיע, סיפר את הסיפור שלו. היה גם כן אחד מהתלמידים של סבא שלי, אני הכרתי אותו טוב, היה לו חנות של קצב במחנה יהודה, שהוא בא בשבעה של סבא שלי, והוא סיפר גם כן, שבת אחיו הייתה בחורה צעירה שקיבלה את המחלה הידועה. אז זה היה מחלה בתחילה, עוד אנשים לא ידעו שום תרופה לא שמעו עליה. היה המחלה שהייתה כותלת בלי לחשוב פעמיים. והתחיל לבכות שהבת בסכנה, אמר לו סבא שלי, אתה תלך כעת, תעשה יום אחד של תשובה כללית על כל עוונותיך. ותשב ביום הזה של התענית, תגיד את כל התהילים בדמעות פעמיים. כמניין כפר. 300 פרקים, 150 בכל פעם, זה 300 כמניין כפר, ותחזור אליי. כשהוא חזר עם אחורה בסיום הצום, אחר שמרת את התהילים, סבא שלי הסתכל אליו ואמר לו, אני רואה שהתשובה שלך התקבלה. לך הביתה. אני מבטיח לך שאתה עוד תראה נכדים מהבת הזאת. תוך כמה ימים מחלה עברה, הוא סיפר לנו שהיא כבר נשואה ויש לה ילדים ואחיו חי ולא את הנכדים שלו ממנה. יום אחד באה אליו אישה אחת מוכה שהבן שלה, ילד בגיל 10, פתאום נהיה חולה. נהיה אילם. לא יכול לדבר. לוקחים אותו לבית חולים, מה שרואים לא מוצאים שום דבר, הילד אילם. סבא שלי עמד, לקח את השם שלו, עמד דקה אחת ברחוב, הסתכל, אמר לה, כשאת היית בהיריון, הלכת לבית הקברות. רוח של רעה מבית הקברות נכנסה באח, ונכנסה בילד כשהיה בתוך מעייך, וליוותה אותו עד היום, והיא גרמה לו את זה. לכי הביתה, תדאגי, אני כבר אטפל בזה, עוד כמה שעות הרוח תצא ממנו ויהיה בריא לגמרי. וככה היה. סבי הלך הביתה, אחרי כמה שעות הילד עמד פתח את הפה, דיבר, חזר להיות כאחד האדם.
במאה האבלות שלו, בא בן אדם אחד, שאף אחד מאיתנו לא הכיר אותו. אף פעם לא ראינו אותו בסביבה של הסבא. מה, נכנס והתחיל לבכות ולהכות על ראשו ולהגיד, חכם מנחם נפטר, וואי, אתם לא יודעים מה שהפסדתם. הוא מספר לבנים שלו, לדודים שלי, אתם לא יודעים מה הפסדתם. יש לי בשבילכם סיפור שאתם לא מכירים אותו. הוא סיפר ככה, שהיה לו ילד שהיה אילם. מלידה. זה לא הקל לגדל ילד אילם, אבל מסכן, זה מה יש. לילה אחד, הבן שלו היה בן 6-7, הוא חולם, הוא יושן, הוא ישב והוא חולם שמישהו אומר לו, אם חכם מנחם יתפלל עליו, הוא יבריא. תדע לך שהרפואה של הבן שלך תלויה בידי חכם מנחם. זה הבן אדם קם ב-12 בלילה, מהשינה. לא חשב פעמיים. הקים את הבן שלו מהמיטה, הלביש אותו, ואמר לו, בואי תניח לך מנחם. והוא סיפר לנו שהוא בשעה אחד בלילה הגיע לבית שסבא שלי דפק בדלת. סבא שלי פתח לו. זה היה, סבא שלי אחד לפנות בוקר, זה כבר היה שעות פעילות שלו. הוא פתח לו, הוא נכנס. קודם כל הוא נכנס פנימה. סבא שלי שואל אותו, מה אתה רוצה? הוא בא עם ילד שעה כזאת. הוא אומר לו, חלמתי שאתה תתפלל על הבן שלי והוא יבריא לגמרי. אז הנה הוא פה, תתפלל עליו, אני רוצה אותו בריא. סבא שלי אומר, תגיד, אתה משוגע, מה אני חי מהחלומות שלך? אתה לא יודע שחלומות שם ידברו? תלך לי פה, תעשה לי טובה, מה אתה רוצה בחיים שלי, מה אני יכול לעשות? אתה רק, אני רוצה להתפלל, אתה לוקח את הזמן שלי סתם, אני יכול, מה אני יכול לעשות לילד הזה? תעזוב אותי, באמת. לא, אני לא זז מפה, אתה תתפלל, אתה תרפא אותו. הוא אומר שחכם מנחם התחיל ללמוד את הדברים, ואני עמדתי שם, באמצע החדר עם הילד. הוא התחיל ללמוד את הדברים שלו, ואני לא זז, והוא אומר לי, תעשה לי טובה, תן לי ללמוד, אני לא יכול לעזור לך, אבל אני התעקשתי, אמרתי לו, תשמע, החלום שראיתי זה אמיתי, אתה תעזור לי. שעה שלמה, הוא אומר, התעקשתי, אמרתי, באמצע החדר עם הילד, עומדים. כשהוא ראה שכשתיים, שתיים וחצי בלילה, ואנחנו לא זזים, אמר לי, טוב, בוא איתי. הוא אומר, לקח אותנו, מדובר בתקופה שלפני מלחמת ששת הימים, כשעל הגבול של חוף שמואל הנביא, כמו שסיפרתי לכם בשיעור הקודם, הגבול של מדינת ירדן עם יהודים שגרים בארץ ישראל, היה על שער מנדלבו. עכשיו, רחוב שמואל הנביא, זה היה הרחוב האחרון של הגבול עם ירדן, הכניסה לירדן היה משער מנדלבו. והיה מעבר לכניסה, בערך, בפנייה שמאלה, שהולכת לקבר שמעון הצדיק. זה היה 4-5 דקות הליכה משער מנדלבו לקבר שמעון הצדיק, ברגל. סבא שלי לקח אותם, הם הגיעו לשער מנדלבו. אמר להם, עכשיו אתם תתפסו אותי חזק בבגד, שלא תעיזו לעזוב רגע אחד, ותבואו אחריי. הוא אומר, נכנסנו לשער מנדלבו, עברנו בין החיילים הירדנים, הם לא ראו אותנו. עברנו קבוצה שלמה של חיילים ירדנים. נכנסנו ביניהם, עברנו ביניהם, אף אחד לא ראה אותנו. יצאנו לכביש שהולך לקבר שמעון הצדיק, הגענו לקבר שמעון הצדיק. 2:30 בלילה, הוא אמר לי, אתה תעמוד על הפתח, אני והילד נכנסים פנימה. הוא נכנס עם הילד פנימה, ועשה תפילה שם. אני מרחוק עומד, רואה שהוא מתפלל, מחזיק את הילד לידו, ומתרכז בתפילות, מתפלל איזה חצי שעה, כשהוא מחזיק את הילד בידו. והוא מתפלל, מתפלל. אחרי חצי שעה הוא יצא, ועוד הפעם תפסנו אותו בבגד, עברנו בין החיילים הירדנים, ממש התחככנו איתם והם לא ראו אותנו. שלושתנו היינו רואים ואינם נראים.
אבל תפסנו את הבגד שלו חזק כמו שהוא אמר, יצאנו ממנדלבום חזרה לחוף שמואל הנביא. הגענו לשטח ישראל. כשהגענו לשם, הוא אמר לי, תשמע, מחר בבוקר בן שכה יתחיל לדבר. גמרנו, פרלתי את שמעון הצדיק, הוא ריפא אותו. תדע לך דבר אחד, אם אתה תספר מה שעבר עליי לפה, אתה הורג אותי. כל עוד אני חי, אסור לך לספר מילה אחת. לא איך הילד עברי, מה שהיה פה, מה שראית. אם אתה רוצה להרוג אותי, תדבר מילה אחת. אבל אם אתה, תדע, לשמור על הפה שלך, החיים שלי תלויים בזה. הבטחתי לו שאני לא מוציא מילה מפי כל עוד חכם ינחם חי. עכשיו הוא נפטר, אני מספר לכם. בבוקר הילד קם, התחיל לדבר כאחד האדם. כולם התפלאו, באו, שאלו, מה קרה? איפה ריפאת אותו? מה קרה? איך היה? הוא אומר, בלעתי את הלשון. מיליתי את פי מים, לא סיפרתי להם כלום. אמרתי, תפילות, תפילות, השתבח שמו. זה הכל. עכשיו אני מספר לכם מה היה בדיוק ואיך בנו התחיל לדבר. עכשיו שהוא נפטר, מותר לי לגלות את המעשה. זה מה שהוא סיפר. אני עד גיל 20.5, עד החתונה שלי, ישבתי שם וראיתי את התפילות שלו על חולים, ראיתי דברים נפלאים, בעיקר בכוח התפילה שלו, מה שהוא עשה. הייתי רואה אותו גם ביום, כמה פעמים לוקח. היו מביאים לו תמונות של אנשים שעזבו את הדת, שיצאו תרבות רעה. אני זוכר איך הוא היה לוקח את התמונות, הולך בצהריים, פותח את ארון הקודש, ומתחנן בדמעות כשהתמונות ביד שלו שם אותם יד הספר תודה ואומר, ריבונו של עולם, על אלה אני מתפלל. והיה עושה ייחודים, היה שיש ייחוד מיוחד מרבן מוארי, להחזיר אנשים בתשובה, זה שומע תפילה. זה ייחוד מסוים, הוא היה את הייחוד הזה יושב, עושה אותו בלי, ולא בתוך התפילה. בכוונות, לא הולך משם בדמעות, עד שאנשים היו חוזרים לספר לו אחר כך, שיש תוצאות לתפילות שלו. היה מוסר את עצמו בתפילות על כל אחד ואחד. כשאני התחתנתי, הגיע אחי רפאל עליו השלום, תפס את מקומי. אמנם סבתי כבר נפטרה, סבי היה לבד, ובאותה תקופת ביניים, עד שהוא התחתן פעם שנייה, כמו שאני אספר בהמשך, סבא לבד אי אפשר שיהיה, היה צריך שיהיה איתו נכד אחר, ואני כבר התחתנתי, הגיע אחי רפאל. היה קטן ממני בשנתיים. והוא היה שם, מטפל, משמש כל מה שצריך בבית לעשות, עוזר לסבא. אותו כבר סבא לא היה מאיר כל לילה בחצות כמו שעשה לי. היה מניח אותו גם לישון, אבל הוא היה מטפל בו במשך שעות היום. לילה אחד, סבא שלי הקים אותו. חצות לילה, סבא שהקים אותו, מהר, מהר, תקום. הוא אומר לו, מה קרה? הוא אומר, מנחם בן דודך בסכנה. וצריך להתפלל אליו כעת שינצל. בוא מיד, קום. תיטול ידיים, תגיד ברכות השחר. אחי מסכן, קם מיד, נתן ידיים, עומד ברכות השחר. הוא אומר, תגיד תהילים כעת. מהר, עכשיו תגיד תהילים, לא משנה איזה פרק. תתחיל להגיד תהילים על מנחם. מהר. טוב, והוא ישב, מנחם, זה בן דודו, זה בן דודי. והתחיל להגיד אליו תהילים, מנחם היה בצבא, בצנחנים. זה היה הבן של בנו משה. הוא היה בצנחנים, וזה היה בתקופה שהיו הרבה מסתננים מגיעים מירדן לגדה המערבית ומשם לתוך ישראל לעשות צרות. והיו עושים פשיטות מדי פעם לתוך ירדן, לכיוון של סדום ובעיקר לכיוון של צוער, שם ספי, הספי וסלט, כל המקומות האלה, קרח, סלט. שנמצאים שם בצד הערבה, שבצד של הירדנים,
ושם היה, משם היו יוצאים משלחת מלאכי רעים כל פעם, ושם היו הולכים לעשות להם פשיטות שם. והנה, מה שקרה אותו לילה, שיצאה קבוצת חיילים כדי לעבור את הירדן, ללכת לעשות פשיטה באחד המקומות שם שהזכרתי. עכשיו, איך הם חוצים את הירדן? אחד עבר את זה בשחייה, כשהוא איתו סוחב עמוד וחבל. כשהוא הגיע לצד הירדני, הוא תקע את העמוד, כשבראשו למעלה נמצא חבל, והצד השני נמצא בצד הישראלי. שם גם קשרו עמוד, חיברו לו את החבל, קשרו אותו חזק, והחיילים כולם עוברים עם חגור מלא באוויר כשהם תופסים את החבל, יד אחרי יד ככה, עוברים מצד לצד, כדי שהשקט יישמר ולא יתגלו כשהם עוברים מצד לצד. וכך עברו כל החיילים לצד הירדני כדי להמשיך בפשיטה שלהם. בן דודי היה לו על הגב ארגז גדול של תחמושת. וגם הוא התחיל לעבור על החבל. תוך כדי שהוא עובר על הירדן, נשמטו לו ידיים מהכובד, הוא נפל ישר למטה, הוא התחלק, נפל ישר טבע. היה עליו משקל כבד מאוד על הגב של תחמושת, הוא טבע. ואנחנו לא יודעים כלום, בחצי הלילה סבא שלי אומר לאחי, תפילה, הנה תהילים, תהילים. וסבא שלי עמד, היה 3/4 שעה, סבא שלי היה כולו כמו שיקור. תפילות ופדיונות, ועוד הפעם עושה זה חליפתו וזה תמורתו, ונותן פרוטות לפה ופרוטות לפה. לסבא שלי תמיד היה בכיסים ערימות של פרוטות. גם לתת לעניים כסף, וגם לעשות את הפדיונות. הכל היה עם הגרושים הלבנים האלה, היה גרושים אז לבנים. יאללה, את התפילות, את הפרוטות, עושה. אחרי 3/4 שעה, סבא שלי אמר לאחי, ברוך השם, מנחם בן דודך ניצל, אתה יכול לחזור לישון. אומר לו, מה קרה? אומר, מחר מנחם יבוא בעצמו ויספר לך מה קרה. למחרת בצהריים הגיע מנחם. אז הוא בא להגיד לסבא שלי, תודה רבה שהצלת אותי. אז אחי רפאל שואל אותו, מה קרה? איך הוא הציל אותך? הוא אומר, כשהוא טבע לתוך המים, הוא סיפר לו שהם עברו את המים, את דרך החבל מצד לצד, והוא נשמטו הידיים שלו באמצע המעבר, והוא טבע. הוא אומר, איך שהוא הרגיש שהוא טובע, הוא בא למים. הוא כבר כמעט גמר. פתאום הרגיש שהגיע גלגל של רכב, לא יודע מאיפה, בתוך המים, וצף והעלה אותו מעל המים, וזרק אותו אל החוף בצד הירדני. אבל הוא היה טבוע כבר. הוא אומר, פתאום ראיתי סבא מגיע. וסבא בא, תפס אותי, נתן לי מכות על הגב, מלא מכות, נתן לי עד שאת כל המים שפכתי החוצה וחזרתי לעצמי. אני ראיתי סבא, הוא בא, נתן לי מכות, לא דיברתי כלום. אבל היכה אותי על הגב, עד שהשתחררתי מהמים, חזרתי לעצמי, לבריאות שלי, להכרה שלי. וסבא נעלם. אבל אני ידעתי את התוואי שצריכים לחזור לחבר'ה, זחלתי לכיוון התוואי של החזרה, הצלחתי להגיע לשם, כי החבר'ה הפקירו אותי, המפקד אמר, לא לעשות כלום, הבן אדם טבע, תתקדמו, אי אפשר להפסיד את כל המבצע המתוכנן בגללו. והם כולם התקדמו, השאירו אותי בתוך המים. אני לבד זחלתי, אחר כך הגעתי למקום שהיו צריכים דרכו לחזור, חיכיתי להם, כשהם חזרו אספו אותי איתם ויצאנו. ובגלל מה שעברתי קיבלתי חופשה של כמה ימים למנוחה, דבר ראשון באתי לסבא להגיד תודה רבה שהוא בא והציל אותי. והסבא כמובן היה בבית עם התהילים, הרוח שלו, הנפש שלו יצאה להציל לי. את נכדו, את מנחם. סיפר מנחם גם כן, שיום אחד סבא שלי קרא לו, אמר לו, מנחם,
אתם עומדים לצאת כעת לקרב מסוכן, יהיה לכם מלכוד. תדע לך. יהיה לכם מלכוד, וירדו עליהם כדורים כמו גשם. אל תשכח להגיד את הפסוק, ראה עוני וחלצני, כי תורתך לא שכחתי. תגיד את הפסוק הזה בלי הפסק. תגיד גם לחברים שלך להגיד את זה, כל מי שיגיד ינצל. הוא אומר באמת, אחרי כמה ימים הם נכנסו לאיזה מלכוד בשטח אויב, וכדורים התחילו לקפוץ להם על אנשים כמו גשם. הוא אמר לחבר'ה להגיד את הפסוק הזה, אף אחד לא שם לב אליו למה שהוא אומר, והיו המון פצועים שם. חבר שלו שאמר יחד איתו את הפסוק הזה, שניהם בלבד התעקשו להגיד את זה, לא קרה להם כלום. לפתע החבר שלו רגע הפסיק להגיד. איך שהוא הפסיק, קיבל כדור במצח. הוא התעקש להגיד בלי הפסק והוא ניצל. מתוך כמה קבוצה שהיו שם, הוא היה בין הבודדים שניצלו בלי שום פגע שלו בדרך הטבע. לילה אחד, אחי רפאל לא ישן אצל הסבא, היה במקום אחר. הוא הרגיש כאבים פתאום בגב, כאבים עצומים, הוא לא יודע מה יש לו. כאבים, איסורים, הנשימה שלו קצת נלחצה, הוא עבר לילה קשה. לקראת בוקר, השתחרר הכל, הוא חזר לעצמו בריא ושלם. כשהוא בא לסבא אחרי כמה שעות, אומר לו סבא, תגיד לי, מה היה לך בלילה? הרגשת לא טוב? הוא אומר, כן, נתפס לי הכל, הוא אומר, סבתא בא אליי מעולם האמת, ואמר לי שאתה חולה שאני אתפלל אליך. והתפללתי אליך, ברוך השם אתה בריא. כמה וכמה פעמים הוא התפלל, אני ראיתי אותו מתפלל, שאנשים לא ייפגעו על ידו. שלא ייגרם לאף אדם מישראל שום צער בגללו. לא הבנתי מה קורה, אבל הבנתי שאנשים פגעו בו, והוא מתפלל אליהם שהם לא ייפגעו משמיים, אז שפגעו מכבודו. היה מעשה שבשכונת בית ישראל, ביום שבת, סבא שלי חזר מאחד השיעורים שהוא נתן לפני הצהריים, הוא בא לבית, בדרכו הוא ראה אחד הבחורים על אופנוע. נוסע ככה, הוא עבר ליד סבא שלי, סבא שלי אמר לו, חביבי, שבת היום. בכבוד, בעדינות, סבא שלי לא היה צועק צעקות להרגיז את הבן אדם, אלא מדבר בנועם כדי שהוא יקבל את המילים. הוא אומר לו, חביבי, זה תמיד סבא שלי מתחיל משהו מן מיד חביבי. המילה הזאת הייתה שבועה לפה שלו, חביבי. מאות פעמים שבת אני מביא את המילה הזאת. הוא אומר לו, חביבי, שבת היום. הבחור הזה היה קל דעת. קפץ הסבא שלי, אתה מסתיר. סבא שלי קיבל את הסתירה בשקט, לא הגיב מילה, חזר הביתה. לא עברו כמה דקות, הבחור הזה עשה תאונה, התהפך עם האופנוע, האופנוע על הראש שלו, והוא נפצע קשות. על המקום באוטובוס, אמבולנס של מגן דוד אדום, והתחילו לנסות לעשות לו החייאה, הוא היה שוכב, הגופה שלו הייתה שוכבת על הנספח, מנסים לעשות לו החייאה וכל מיני דברים. אמא שלו באה בוכה לסבא שלי, אמרה לו, שמעתי מה שקרה, אנשים סיפרו לי שהוא ראו שהוא נתן לך סתירה, אנחנו יודעים שבגלל זה מה שקרה לו, תתפלל אליו, תמחל לו. סבא שלי אמר, טוב, אני צריך ללכת למקום לראות את הבן אדם. סבא שלי יצא, ראו אותו באמת שוכב על הריאו ומטפלים בו. לא עשה סבא שלי הרבה, ניגש אל הגופה ששוכבת, לחש לו משהו באוזן. אחר כך קם, ואמר לאמא שלו, אל תדאגי, היום הוא יבריא לגמרי, הוא יצא בריא מהכל, עוד היום הוא יהיה בריא בבית שלך, אין לך מה לדאוג, אני מבטיח לך. באמת, אחרי כמה דקות, הוא חזר לעצמו. חזר לעצמו, התאושש, לקחו אותו לבית חולים, אחרי סדרת בדיקות, אמרו לו, אין לך כלום, אתה יכול לחזור הביתה, הכל בסדר. כשסבא שלי יצא משם מה שאמר לאיש, לאמא, שאלו אותו המכירים שלו, שהלכו לראות מה קורה, התרפסו שם קהל גדול לראות מה קורה.
אמרו לו, מה קרה פה? הוא אומר, ראיתי שהנשמה שלו כבר יצאה מהגוף ועמדה ליד הגוף. כמו אלה שמספרים תמיד, שאלה שהיו בקומה מספרים שהם ראו את הגוף שלהם והם עומדים בחוץ ורואים את האנשים באים ומטפלים בהם. הוא אומר, ראיתי את הנפש שלו שהייתה מחוץ לגוף שלו, עומדת, מסתכלת על הגוף שלה. נכנסתי, דיברתי באוזן, לחשתי לו באוזן שהנפש תשמע. ואמרתי לו באוזן של הגוף, אתה מוכן לקבל עליך תשובה שלמה? הנפש אמרה כן. ברגע שהנפש אמרה לי כן, גזרתי עליה להיכנס לתוך הגוף. והנה, הוא חזר. אותו בחור חזר בתשובה שלמה, ואחר כך בא לסבא שלי, והפך להיות אחד מהחסידים הגדולים של סבא שלי. יום אחד סיפרה לי מדם אנג'ל עליה השלום, היא הייתה הגובה של הקופות של סבא שלי בתל אביב. סיפרה לי שיום אחד סבא שלי הגיע אליה ואמר לה, הנה קבלה על 20 וכמה גרושים, אז הכל היה גרושים. וזה, תלכי מחר לשוק הכרמל, תתני אותו לאיש פלוני. מה קרה? זה היה בתקופה של ההסתה, שהיו מסיתים נגד הדתיים, העיתונות וכולם, זה היה בזמן שחיפשו את יוסלה. יוסלה שוחמכר, שהעבירו אותו, הסבא שלו גנב אותו מהאימא שלו שנסה ללכת לרוסיה לגדל אותו כמו גוי. הוא גנב את הנכד שלו בידי אימא שלו והעביר אותו לחוץ לארץ שמה שיגדלו אותו כיהודי, ירא שמיים. היה סיפור ידוע, היו כולם צועקים אז איפה יוסלה, איפה יוסלה, היה מזה רעש גדול. וכל העיתונות החילונית התחילה על הדתיים. שהם גנבים, שהם גונבים ילדים מההורים שלהם. הסבא רצה להציל את הבן שלו, נחמן שטרקס קראו לו. היה איש קדוש, איש צדיק, שעלה מרוסיה, אבל ביתו וחתנו לא שמרו תורה, אז היה סיפור ידוע מאוד. זה גרם לכך שהיה מסע של הסתה נגד הדתיים. וסבא שלי, הוא מספר לה שהוא הלך לגבות את הקופות, כמה, הוא עבד בשוק הכרמל, לא בשביל לגבות קופות, הוא עבד בדרכו. ואז אחד מהאנשים, את הגובה של הקופות האלה הייתה גברת, גברת אנג'ל. אבל כשהוא עבר משם, יצא בן אדם שהיה לו קופה, לקח את הקופה, זרק לסבא שלי על הרצפה, על הפרצוף שלו. אתם הדתיים, גנבים, פרזיטים. זרק לו את הקופה, ביזה את סבא שלי. סבא שלי אומר, אני לקחתי את הקופה, אספתי את כל הגרושים שנפלו על הרצפה, גרמתי את כולם. עם הקופה, והנה פה, תקחי את זה, תרשמי לו כעת קבלה על הסכום, תקחי לו מחר את הקבלה. היא אמרה, בסדר. היא סיפרה לי שמחרת שהיא אחר כך את הקבלה, הראתה שהחנות שלו סגור. והיא מודעת אבל יש עליה. שאלה את האנשים מה קרה, היא אומרת שפתמול אחרי הצהריים, פתאום הרגיש כי בטן, לקחו אותו בבית חולים ונפח את משמתו. כמה שסבא שלי אמר שהוא מוכר לו והוא מוכר לו והוא רוצה שהוא ייפגע בשמיים את הכבוד שסבא שלי לא ויתרו ואותו אדם הלך לעולם. יום אחד סבא שלי עובר בירושלים ומישהו אחד רדף אחריו צעק לו גנב, חכם מנחם, אתה גנב, יא גנב, פתח את הפה שלו ג'ורה. סבא שלי שמע את הכל, לא יגיב, המשיך ללכת רגיל, כמו ששום דבר עובר על האוזניים שלו. הגיע הביתה. לא עברו כמה שעות, הבאדם הזה התהפך מחבלי לידה. צירי לידה היו לו, כאבי בטן נוראים, וכאבי שיניים, וכאבי ראש. כולו יודע שהוא הולך למות. בני ביתו נבהלו, לא ידעו מה לעשות לו. אמר להם, זה בגלל חכם מנחם שביזיתי אותו. תעשו לי טובה, תקראו לחכם מנחם שיבוא לכאן עם חולי. אלה רצו מהר לסבא שלי, אמרו לו חכם מנחם, הבן אדם אומר שביזה אותך לפני כמה שעות, בשביל זה הוא חולה, הוא מבקש אם אתה מוכן לבוא, הוא רוצה לבקש ממך מחילה, הוא לא יכול לזוז. סבא שלי ברוב ענווה, קם איתם, הלך לבית שלו, והוא התחיל לבכות, חכם מנחם, ואני סובל, שבגללך תמחה לי, אני אמפרה אדם, אני לא... פגעתי בכבוד שלך. וסבא שלי אומר לו, זה לא בגלי, מה, לא תרצה ממני. זה לא בגלי, אני יודע איזה עוונות עשית. תעשה תשובה על העוונות שלך,
והשם ירפא אותך, אני לא בתמונה בכלל, אתה סתם מדמיין שזה בגללי. אני בשביל עצמי, אני מברך אותך לרפואה שלמה, שיהיה לך כל טוב, אני לא בתמונה. תעשה תשובה לבורא עולם על העבירות שעשית, והשם ירחם עליך. איך שסבא שלי יצא, הוא לאט לאט נרגע מהכאבים, וחזר לעצמו ועברי, והכל היה כמו חלום עובר אצלו. היה בן אדם אחד בירושלים, שהיה מחזיק מוסד. מוסד של ספרדים, אבל קנאים יותר, ולא בדרך של סבא שלי. סבא שלי היה מנהל את אהבת חיים בדרך שלו, והבן אדם ההוא החליט להתלבש על סבא שלי, שסבא שלי יצרף את אהבת חיים ואת הבניין למוסד שלו. כך שהבניין יהיה מסונף למוסד שלו, שאם פעם יצטרכו לקחת הלוואות או משהו על חשבון הבעיה, בגלל שסבא שלי יהיה גם כן מערבות בתמונה. סבא שלי אמר לו בשום אופן לא, אני לא מוכן, אני אהיה נסק איתך. הוא הפך להיות שונא של סבא שלי, ובכל מקום היה הולך, מבזה את סבא שלי, הוא אפילו הוציא עלילה על סבא שלי אז. הוציא עלילה, פגע בכבוד של סבא שלי בגדול, הוציא עלילה מאוד נבזה על סבא שלי, והוא חטף את שלו, הבן אדם הזה בסוף. בגלל העלילה שהוציא על סבא שלי, בסוף אשתו השתגעה, והוא סבל מהילדים שלו, סבל אכזרי, ועבר את 70 דורי גיהינם בבית שלו. אבל באותה תקופה שהוא התחיל להוציא מילים לא יפים והתנהגות, והתחיל לבזות את סבא שלי, בן דודי היה עצבני. והוא אומר לי פעם אחת, אני רק אתפוס את אהרון, כך קראו לו אותו בן אדם, אהרון. אני לא אדגיש שמשפחה שלו כדי שלא יזהו אותו, אני רק תופס את אהרון, אני קורא לו את הצורה, אני לא, אני על הכבוד שסבא לא יוותר. זה מה, אני בן דודי היה מבוגר ממני. זה היה אותו אחד שלפניי היה מטפל בסבא שלי. הנה יום אחד אני יושב עם סבא שלי בבית, זה היה שעה 4 אחרי הצהריים, אני יושב איתו, הוא יושב רגוע, שלב, פתאום נכנס בן דודי, וסבא שלי איכשהו נכנס לצוק עליו, למה רדפת אחרי אהרון? מה עשית לו? כמה הייתי צריך אני כעת בחצי שעה האחרונה להתפלל שלא תפגע בו? אני לא רוצה שבן אדם יענש מסיבתי. אני לא הבנתי כלום. אני יושב בחצי שעה האחרונה עם סבא שלי, הוא לא התפלל, הוא לא עשה כלום. אומנם היו כמה רגעים שהוא יושב ככה והיה מהרהר, אבל זה תמיד היה טבעו לעמוד כמה דקות להרהר. היה טבעו להרהר, כל מיני דברים. לא, כבר התרגלתי לכך, לא משהו מיוחד. והוא אומר לו כעת, למה רצת? אני כעת בחצי שעה האחרונה התאמצתי לכך שלא תפגע בו. אז אמרתי לבן דודי, תגיד מה קרה? הוא אומר, אני קצת בחוף, ראיתי את אהרון, אמרתי, עכשיו אני גומר אותו. התחלתי לרוץ אחריו, הוא התחיל לברוח ממני. אבל אני יותר קל ממנו. רצתי, הוא נכנס לבניין אחד, ואני ידעתי כעת, הוא לא יצא מני חי. אני הפעם גומר אותו. ואני לא יודע, נכנסתי לבניין, הפכתי את הבניין, חדר אחרי חדר, מקום אחרי מקום, הוא ראיתי אותו, לא יודע איך הוא נעלם. שלא בדרך הטבע יצא מתחת הידיים שלי בחיים הבן אדם. עכשיו הסבא אומר לו, התאמצתי להציל אותו מהידיים שלך, שלא תפגע בו. פעם אחת, סבתא שלי, עליה השלום, בחצי הלילה קמה, ואתה בבית, אש! התחילה לצעוק, מנחם! פויגו! פויגו! כפסה, כי... אש, אש, מה קורה כאן? הוא יצבר מרה. אסתם, מה את מדברת? תראי, הכל רגוע, אין כלום. היא אמרה לו, אבל אני באמת ראיתי פה אש. אמרה בשקט, תרגעי, השאלה היא כשראית. זכית, יש לך זכות, אבל אל תספרי את זה לאף אחד. היא בבוקר, איך שבאו המשפחה, אתם לא יודעים מה היה בלילה, ראיתי אש, כך וכך, ואני חושבת שזה היה אליהו הנביא. סבא שלי שמע שהיא מדברת, כבר הם שמעו את זה, לידם לא אמר כלום, ביטל את המילים שלה כמו שהיא סתם דמיונרית. אחרי שהם יצאו, אמרו, למה תלך לשתוק?
אני מבקש שמי יותר גדול לספר. אחרי זה כשבאו התחילו לדבר אותה עוד ועוד, בלעת הלשון גם כן. פה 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 פה, גמרנו. העלימה את הדבר. אני זוכר שכשאני הייתי בגיל 14-15, הייתי קם עם הסבא בחצות לילה, ולומדים עד הבוקר, כמו שסיפרתי לכם, והיו באים דופקים בדלת אנשים, אני יודע, שהם באים לקחת את המעטפות עם הכסף, זה כבר היה לחם חוקי. לפתוח בלילה, כל חצי שעה, שלושת רבעי שעה מגיע בן אדם, לוקח מעטפה, אני כבר מכיר אותו לפי הפנים, יודע איזה מעטפה שלו, יש בכל מעטפה כסף, לתת לו שיפרנס את המשפחה שלו. והנה, 12 בלילה, איך שעוד סבא ישן, עוד לא הגיע חצות, החצות היה ב-12 וחצי, משהו כזה, סבא ישן, וגם אני ישן, אני שומע דפיקות בדלת, זה לא שהיה מקובלת. אני פותח את הדלת, אני רואה את אבא שלי בוכה אחרי הדלת. הוא אומר, אבא, אבא, הוא לא היה אבא שלו, הוא היה חמיב, אבל היה כל יום שום כבוד אבא. אבא, אבא, קום תעזור לי. מי הסבא שלי? כמה שמתי את ידיים? אברהם, סי, מה קרה? הוא סיפר לו ככה. שאז היה צריך על כל מוצר שמוכרים לשים מס קנייה. מס קנייה היה בולים. הבולים האלה היה, שרים אותם על כל דבר שהיה נמכר, לא היה יוצא בלי בול של מס קנייה. וזה בול שלא בנייר שאפשר להוציא אותו, להעביר אותו למקום למקום. זה היה עשוי ממין פלסטיק כזה, מין חומר כזה כמו דבק, שאפשר להדליק אותו רק מקום אחר, אחר כך כדי להוציא אותו צריך לגרד אותו לפרולים. גמרנו. אי אפשר לקחת אותו באחד לעשות שימוש חוזר. ואבי היה מוכר נעליים רגילות ונעליים אורתופדיות, שהוא בעצמו ייצר אותם. את הנעליים הרגילות היה צריך למכור בבול כחול היה על זה, לשים בול כחול 30 אגורות מס קנייה על כל זוג נעליים. ועל הנעליים האורתופדיות היה צריך למכור אותו לשים לירה מס קנייה על כל אחד, זה היה בולים בצבע כתום. ולאבא שלי היה חבילה של בולים בבית, גם כחולים וגם כתומים, כדי כשמוכר לשים את זה. כמובן, שאם היה מגיע אחד מאנשי שלומנו, הוא לא היה שם את זה. שמה? מוכר את זה וגמרנו. הרי חוסך את הכסף גם לו וגם לקונה. אבל כשהיו מגיעים אנשים רגילים, היה מוסיף להם את המחיר הזה בתוך המחיר של הנעל, ושם את המדבקה. ואבי היה קרוב ל-1,000 זוגות נעליים בחנות, הייתה לו חנות גדולה וחנות קטנה, שניהם ביחד במאה שערים צמודים אחד לשני, הכל היה מלא נעליים, הוא היה מייצר ומוכר לאט לאט. היה יהודי אחד מלשין בירושלים, קראו לו יהודה, הכרנו אותו. היהודי הזה היה מתפלל בבית הכנסת, והיה מדבר עם אבא שלי כמו חבר הרבה פעמים, אבל הוא היה ידוע בתור שטינקר, מלשין של מס הכנסה. היה הולך ומגלה להם על אנשים שמעלימים מס, בשביל לקבל 25% מהכסף שגובים מהבן אדם אחר כך על העלמות המס שלו. הוא הלך והלשין על אבא שלי. יום אחד הגיעו לפקחים לאבא שלי, אמרו לו, תשמע, יש לך נעליים פה, כן? אלא מה אין על זה בולים? הוא אומר להם, אני לא חייב לשים בול רק כשאני מוכר. מה, אני צריך לפרנס אתכם כעת במאות לירות, לאלפי לירות לשים פה, מה, אני מיליונר? ברגע שאני מוכר, אני מדביק בול. זה החוק. הנה, יש לי בולים. מגיע בן אדם, כשהוא קונה, תקנו, אני אשים לכם גם כן את הבול. מכור לכם. לא, אנחנו קיבלנו ידיעה, יש על שנה עליך, שאתה לא שם בולים גם כשאתה מוכר את זה. לא לכל אחד אתה מוכר עם בולים. אתה כעת תחת חקירה, באנו לקחת את כל הנעליים, ואתה תעמוד לפני חקירה ומשפט, ונראה מה יהיה איתך. באו שתי מסעיות, לקחו לו את כל הנעליים, לוקנו לו תחנות.
עד 12 בלילה שהמיסו את המסעיות והלכו, ומיד בא לסבא שלי. 12 בלילה בוכה, כעת, וקנו לו תחנות, 1,000 זוגות נעליים, ורוצים לעשות לו משפט, ויש עד שמעיד נגדו, ידענו כולנו מאיפה הגיע הזה, יהודה הזה ילשין. ועכשיו מה לעשות? סבא שלי שומע את הסיפור שלו, אומר לו, בוא איתי. מיד, הלכנו שלושתנו לבית הכנסת של אהבת חיים, זה היה בחצר, וזה היה לפני חצות, אז סבא שלי לא מרתיעים. רק ניגש לארון הקודש, פתח אותו, ואמר אנא בכוח, ועמד כמה דקות תפוס הרעפים. אחרי כמה דקות, הוא אומר לאבא שלי, אברהם, אתה מוכן לגמור את הסיפור ב-30 לירות? הוא אומר, אני מוכן בכמה שיגידו, רק תוריד מעלי את הגזרה הזאת. הוא אומר, אל תפתח את הפה. אתה מחר בבוקר, תלך ב-8 בבוקר. אל תחכה לשעה שהזמינו אותך. 8 בבוקר תהיה במקום, ב-30 יום, מחר כל הנעליים בשכה בבית, מחר מחדש. אל תפחד. אני היחידי יושב ושומע את המילים שסבא אומר לאבי, בבית הכנסת. הכל לפני חצות. גמרנו, אבי הלך הביתה שבור כולו, אני עייף, הלכתי לישון, יש לנו עוד רבע שעה לקום בשביל חצות, גם סבא שלי הלך לישון שלו עוד רבע שעה, עוד מעט חצות צריכים לקום, הוא לא היה מוותר, חצות זה חצות. בבוקר, לאבא שלי היה נייר להופיע בשעה 11, לתחנת הרכבת הישנה של ירושלים, זה היה בעמק רפאים, שם היה כל המס הכנסה עם כל ה... כל השטח הגדול שם, מאחסנים את הדברים, היה שם. היו שם שני צריפונים גדולים, שם היו מטפלים מס הכנסה בעניינים. הסבא אמר ללכת ב-8, אבא שלי הגיע ב-8. אבל הנייר שלו זה ל-11. איכשהו מגיע ב-8, הוא רואה פתאום בן אדם, פקיד שפותח את המקום, ונכנס, אומר לו, הוא הכיר את אבא שלי. היו חברים, מה פה שחברים, אני אסביר לכם תכף. ואומר לו, אברהם, מה אתה עושה כאן? אומר לו, מה שלומך, מה נשמע? אומר, אני, יש לי את הנייר הזה. אומר לו, בוא תכנס לחדר שלי. מי היה הבן אדם? אבא שלי היה שייך לקבוצת שומרי שבת. מה הפירוש? לפני מלחמת תש"ח, היו הערבים כל שבת, היה להם מין, איך קוראים לזה, מגש גדול מעץ, עד היום הם הולכים המגשים האלה. מגש גדול אולי 1.5 מטר אורך על קרוב ל-80 סנטימטר רוחב מעץ גדול, הם היו ממלאים אותו כעקים, בייגלה כאלה עם זעתר עליו ובמסים קשות. והיו הולכים למכור את זה בשוק של היהודים ביום שבת. היו הרבה יהודים קלי דעת, יום שבת קונים להם על המקום כעת בייגלה חם, טרי עם ביצה קשה, קונים מהם ואוכלים, בביצים שלהם גם אסור באכילה. הלחמניות שלהם היה, הבגל היה אסור באכילה, בגלל שזה היה במים שמביאים מהבורות שם, והבורות שם מלאים תולעים. זה היה מים לא מסוננים, אז היה בזה תולעים בבגל שלהם. והביצים אסור בתום שולי גויים. ועוד בשבת למכור אותם, יהודים קונים בכסף, מוכרים בכסף, מחללים שבת, גורים ליהודים מחלל שבת. הם היו הולכים הערבים. הולכים מסתובבים בשכונות והיו מוכרים. אז היה קבוצת שומרי שבת שהיו עורבים להם, איך שהם יוצאים משער שכם, היו קופצים אותם בעיטה במגש, מפעיל להם את זה מעל הראש, הם שמים את זה על הראש. היה להם כמו מין עיגול כזה של בד על הראש, ואז שמים אותו, ואז שמים את המגש הארוך הזה והולכים כשזה על הראש שלהם. היו קופצים הצעירים, מעיטים בעיטה, מעיפים להם את הכל על הרצפה, שומרים להם את הביצים, הורסים להם את כל ה... הקעקים על הרצפה כדי שלא יגיעו לשכונות היהודים. אלה היו נקראים קבוצת שומרי שבת שהיו עורבים להם בכל מיני מקומות. בקבוצה הזאת היה גם אבי וגם הבן אדם הזה היה אחד מאלה שהצטרפו לזה. כל ההיכרות שלהם הייתה משם. היו נפגשים מדי שבת בשבתו ועורבים לערבים, וכשהם יוצאים מעיפים להם את המגשים. אז מזה הוא הכיר אותו. זו הייתה כל ההיכרות ביניהם. אחרי שקמה המדינה, הוא לא ראה אותו ולא שמע ממנו ולא כלום. עכשיו אבא שלי מגיע לשם, הבן אדם הזה, פקיד, קורא לאבא שלי, בוא הנה.
מה אתה עושה? כאן אמר לו, הנה אני. אמר לו, יש מזל שבאת עכשיו ולא באת יותר מאוחר. התיק שלך, לפי מספר תעודת זהות, לא שייך אליי. שייך לפקיד אחר שעוד מעט יגיע. ואתה, מזל שבאת אליי. שב, הסתכל על התיק איזה רבע שעה, הוא אומר, שמה, יש לי צד בשלך, תן פה 30 לירות כעת, ואני אתעול את הטענות האלה שאתה טענת. טענות אלה ואלה ואלה טענת ככה, ועל פי זה אני כנסתי אותך ב-30 לירות, הנעליים היום חוזרים אליך. וככה היה. נתן לו את ה... שילם 30 לירות, באותו יום חזרו כל הנעליים חזרה, כמו שסבא אמר. שבת אחת, באמצע סעודה שלישית, לפתע הוא מרים את העיניים, שואל אותי, איפה יוכבת אחותך? היא הייתה קטנה ממני בשנה. אמרתי לו, אני לא יודע, היא לא אמורה להגיע לכאן. התבונן כמה דקות ככה, והזדרז בסעודה שלישית, איך שסיים ברכת המזון, אומר לי, בוא איתי. יצאתי איתו, במקום ללכת לכיוון מהשערים וללכת לממילה, אני רואה שאנחנו יורדים, הוא יורד לכיוון שמואל הנביא. זה היה כמה חודשים לאחר מלחמת ששת הימים. שמואל הנביא ידיים היה הגבול, ומי שרצה ללכת להר הצופים היה צריך ללכת דרך המעבר מנדלבום, לעלות על הכביש הסלול שעולה משמעון הצדיק למעלה לכיוון הכביש שמוביל להר הצופים. כי כל השדות היו ממוקשים. וכל זה היה שטח הפקר. עוד לא פינו את המוקשים מכל שטחי ההפקר. היה סכנה ללכת בשטח שהוא לא סלול. עוד כל הבניינים האלה שיש היום בשמואל הנביא של השיקולים, הם עוד לא היו, עוד לא היה כלום. הכל היה שם שטח שומם של שייח' ג'ראח עד המעלה לכיוון הר הצופים. הכל שדה פתוח. הגעתי איתו בערך למקום שהיום מול השיקולים של שמואל הנביא. ערך מה שהיום אפשר לקרוא לזה בין רחוב שמואל הנביא, בין רחוב יחזקאל לבין רחוב בר אילן. שם, בצד הזה, עמדנו שם בכביש והסתכלנו, שנינו הוא מסתכל כל הזמן וצופה לכיוון השטח הפתוח של הר הצופים. ואומר לי, אחותך עם החברות שלה הלכו לטייל בהר הצופים והם נכנסו לשדות מוקשים והם בסכנה גדולה וצריך להציל אותם. הוא ויתר על השיעור שלו בממילה, הוא נשאר לעמוד, ככה עמדנו. אפשר להגיד בערך משעה 2:30-3 אחר הצהריים עד קרוב לשעה 6. והוא עמד בתפילה בעיניים עצומות ואומר תהילים ומחשבות וייחודים. ואני עומד לידו כמו תרנגול בבן אדם, מסתכל עליו ורואה שהוא ממש מתאמץ בתפילה, לא תפילה רגילה, לא תהילים רגילים, אלא ממש מתאמץ. והתפילה הייתה עם כוונות וייחודים ומחשבות. אני עומד מסתכל על הסבא המום, כמה שהכרתי אותו כל השנים, ככה מאמץ בתפילה לאורך מעלה משעתיים, מוותר על השיעור הקבוע של אנשים שמחכים לו, מי יודע מה צריך להיות. לקראת שעה 5:30 בערך, פתאום אני רואה את אחותי עם עוד כמה בנות, באות ממול, הולכות על השטח ההפקר, ככה כאילו הן הולכות על גן בוסטן השושנים, ולי לחשוב פעמיים, הם באות כולם, חצו את הכביש, את הגדר, הגיעו לשמואל הנביא. היא ראתה אותי עם הסבא שלי, עומד, היא ראתה על הסבא. הסבא בפנים חמורות סבל מסתכל עליו, אומר, מה עשיתם? הסתובבתם בין מוקשים, הייתם דורכות עוד שנייה על מוקשים חיים וגומרות, מתפוצצות, לא זוכרת את המילה שאמרה בספרדית. פתלה דייר, משהו כזה. הוא אומר, אני ישבתי פה במאמץ חזק שאתם תלכו בין המוקשים בלי לדרוך עליהם.
נתת לי עבודה קשה לעשות, ברוך השם חזרתם לשלום. ואז כבר חזרנו הביתה והוא נכנס לתת את השיעור שלו הקבוע באהבת חיים. סיפורים מאוד מעין אלה, יש עוד הרבה, אני כרגע לא זוכר אותם, מדי פעם פעם אני נזכר, אבל זה בדרך, אני אפילו לא מציין אותם לצערי הרב. אבל יש, אני זוכר את הנסיעות שלו, גם כאיך כשחיכינו לרכבת כדי לנסוע לתל אביב, את ההתנהגות שלו, הרבה פעמים נסעתי אותו ברכבת לתל אביב, זו הייתה נסיעה ארוכה מאוד, את ההתנהגות שלו, את שמירת העיניים שלו, את ה... ממש, כמה פעמים היתר הם יקראו ואני אהנה בדברים שהוא רצה, גם במקום. אני לא יכול כעת, יש דברים שגם אני לא יכול לפרד אותם. זה פחות או יותר הדמות של הסבא, אני מניח שיש עוד אלפי מעשיות שפשוט מאוד אנשים לא סיפרו לנו, והסבא מצד עצמו הסתיר את הכל והעלים את הכל. אני רק אספר, אסיים בדבר אחד. אני, אחד הסיבות שהייתי נמצא שם בבית של הסבא כל השנים, זה בגלל הסבתא שהייתה חולת לב. חוץ ממה שהיא לא הייתה רואה, הייתה גם חולת לב. וכל שני וחמישי הייתה מקבלת התקף לב מסוכן. היה דוקטור כהן עליו השלום, היה אדם ירא שמיים, והיה בא כמה פעמים אפילו בשבת עם הרכב, בא עם הרכב כדי להציל אותה. פעם אחת אפילו הייתי צריך לנסוע איתו עם הרכב כדי להביא תרופה מיוחדת מיידית לסבתא, בשבת אני מתכוון. והוא היה אדם ירא שמיים בתכלית, אדם נחמד מאוד, מבוגר שעשה את תפקידו באמונה. תמיד, 2 בלילה, הייתי צריך לרוץ, לא היה אז לנו לא טלפונים ולא כלום. היה צריך לרוץ, ברגל הייתי צריך, הסבתא מתחילה את כיף, הייתי צריך לקחת את הרגליים לרוץ עד שטראוס, רחוב שטראוס, למעלה את כל מעלה של שטראוס, 2 בלילה לדפוק בדלת להגיד דוקטור כהן, הסבתא חולה. מיד, איך שהיה, תוך כמה דקות, הייתי נכנס איתו למכונית, מגיעים הסבתא לטיפול. אבל בינתיים הסבא היה בבית. איך שזה הייתה מתחילת כיף, היה קם, עושה תפילה, עושה לפדיון כפרות, ועד שדוקטור כהן מגיע, הוא כבר היה אומר, היא עברה התקף לב חמור, אבל עכשיו בסדר. עכשיו היא כבר לאחר ההתקף, רק לתת לה עוד פעם מנוחה, מה המנוחה שהיה שם לעשות, וזה מאשר שהיא יכולה להישאר בבית. את האישור שלו היינו צריכים, ושאתם מאוד לנפשתכם. פעם אחת, סבי היה בתל אביב. בצהריים, סבתא קיבלה התקף לב. הסבא לא נמצא. קראנו לדוקטור כהן, איכשהו הגיע הוראות, עמד דחוף בית חולים. מיד, היא במצב של התקף מסוכן. מיד באו עם אמבולנס היה, אינני זוכר איך זה היה, אבל מיד היא פונתה לבית חולים במצב של התקף לב מסוכן. זה היה בצהריים. אמא שלי אמרה לי ולאחותי, אל תגידו לסבא כלום. כשהוא יבוא, אל תספרו לו כלום. אני רוצה לאט לאט להכין לו את הרקע, שידע שהסבתא בבית חולים, שהוא לא ישמע את זה בהלם. הם היו מאוהבים מאוד, הוא והסבתא, ממש היו זוג מאוהבים כמו בליל החתונה. זה לא יאומן. היא הייתה מבוגרת לנו בשנתיים, האהבה ביניהם, הכבוד ביניהם, כבר הסברתי, כבר דיברתי על זה, הערך של החיבה ביניהם היה, אני מאחל ככה לכל יהודי ויהודיה בעולם, כל זוג יהודים בעולם ככה. איזו אהבה, איזה דיבור. מעולם איך אף אחד מהם לא הגביע את הכל על השני. האמא פחדה מאוד מה יהיה עם הסבא כשהוא ישמע את זה בגופות פתאומי. לקראת שעה אחר הצהריים המוקדמות, הסבא הגיע. אז איך שהוא רואה, הוא בא, הוא רואה את אחותי. אז הוא לא שאל אותם איפה הסבתא, הוא עוד לא הגיע הביתה. הוא לא שאל מה קורה,
הוא אל המקום, פתח עליה במתקפה. באיזה בית חולים סבתא נמצאת? לא היה צריך לידע אותו, לא כלום, לא שום דבר. כמובן שכשהוא כבר שואל באיזה בית חולים נמצאת, ענינו לו. ענתה לו בביקור חולים. מיד הסבא הלך לכיוון ביקור חולים, היא הייתה במצב, מי יודע מה, הוא עשה את הטיפול הרגיל שלו שהיה עושה בכל לילה שהיה כל לילה התקף. הוציא את הפרוטות מהילק, ילק זה הייתה לו עפודה עם שני כיסים מיוחדים למטבעות מכל צד. הוציא את המטבעות, סיבב לה על הראש, זה חליפתך, זה מותך, עשה את הכוונות שלו תוך 10 דקות, השתנה כל המצב, והיא חזרה למצבה, עד שהרופא אומר לה, הוא אומר לרופא, אני חושב שאתה כבר יכול לשחרר אותה. הרופא מסתכל על הסבא שלי, הוא לא מכיר אותו. כמו אחד שנפל מהירח, הוא אומר, מה אתה מדבר? שי מתקף. הוא אומר, תנסה לבדוק אותה. הוא הלך, שמע בקולו, בדק אותה, אומר, אדוני, היא עברה התקף, אבל היא כעת בסדר, אפשר לשלוח אותה הביתה. ואסף את החזרה הביתה. סבתא עליה שלום, לקראת, מיד אחרי ראש שנה, היא נפלה חולה. והמחלה שלה הייתה קשה, וסבא, למרות שהתפלל בדמעות, הוא הבין שהסוף חתום. כמה שהתפלל בדמעות בקול, הוא הבין ששערי תפילה ננעלו. ובאמת, ביומיים לפני כיפור, 3 ימים לפני כיפור, פינו אותה לבית חולים. הסבא נתן שיפנו אותה לבית חולים, הוא ידע שזה הסוף. באמת, בערב כיפור בבוקר, ב4:00 לפנות בוקר, היא נפטרה. מיד טיפלנו בקבורה שלה, כדי שהיא תספיק להיקבר לפני יום הכיפורים, ובאמת, לקראת חצות היום, היא כבר נקברה, בהר המנוחות, ונכנסנו לכיפור. כמובן, כיפור מוציא מדי 7, אין כבר 7 ימי אבלות. נכנסנו ליום הכיפורים, אבל המצב שסבתא איננה, זה כאב לכולם, גם לסבא. בינתיים הגיע חג הסוכות, הסוכה, בסוכות סבא הרגיש את הקדושה של הסוכה, זה מה שעודד אותו וניחם אותו. בסוכות הוא היה נראה כאחד האדם כבר. היו רואים את ההבדל, למרות שהוא ישב ובכה לילות על סבתא. היה קם בחצות לילה, מיד אחרי תיקון חצות מוסיף עוד קינה. אסתר, אייך, אסתר, איפה את? בספרדית, אונדסטס אסתר. בדמעות קורות לב היה יושב רבע שעה ובוכה רק במילים האלה, אסתר רפואת. למרות שהוא ידע איפה היא נמצאת. היא הייתה חסרה לו. והנה, הגיע ליל ראש חודש חשוון. 20 יום לפטירת הסבתא. אני הייתי בבית שלי, אני ישן. בחלום אני רואה את עצמי נמצא על המדרגות שעולים מהחצר התחתונה שהייתה לאהבת חיים לחצר העליונה. מהכביש הייתה רחבה קטנה שנכנסים אליה לבית הכנסת, עולים כמה מדרגות ואז יש כניסה לבית הכנסת ואת החצר שאם היינו נכנסים לבית שסבא היה גר. והסוכה הייתה שם בחצר. הסוכה כבר כמובן פורקה במוצאי סוכות,
אני רואה את הסוכה קיימת, ואני עומד ליד הסוכה, קרוב לפתח בית הכנסת, והסבתא באה מולי לקראתי. אבל היא לא באה כמו שהיא הייתה לבושה, היא באה עם תכריכים לבנים, הפנים שלה חברות כמו סיד, כולה לבנה עם תכריכים, והיא מתקרבת אליי. מאוד אהבתי אותה, מאוד היא אהבה אותי, הייתה בינינו אהבת נפש. המילים האחרונים שאמרו לי שהיא הוציאה לפני שהיא נפטרה מהפה היה, יוספיקו, אונדסטס. שאלה איפה אני? הייתה בינינו אהבת נפש. אהבתי את הסבתא, כמו שאמרתי לכם, הייתי יושב כל שבת, קורא לה מעם לועז. היא הייתה מגיבה, היא הייתה מבינה, היא הייתה אישה מאוד חכמה. מאוד חכמה. ופתאום אני רואה את הסבתא מולי, חיוורת. והיא אומרת לי בספרדית, יוסיפיקו, אני רוצה לדבר איתך. אמרתי לה, אני מפחד להתקרב אלייך, את נפטרת, יש לי פחד ממך. היא אומרת, לא, בוא, אני צריכה לשבת לדבר איתך. אמרתי, את יודעת מה, בואי למדרגות, את תשבי למדרגה העליונה, אני למדרגה השלישית. מדרגה אחת תבדיל בינינו. ואז אני מוכן לדבר איתך. וכך היה. בחלום היא ישבה למדרגה העליונה, אני השלישית, והיא אומרת לי בספרדית, תדע לך, שהיא מחר בבוקר צריכה להתגלגל בתוך ילד שיקרא מרקדו. והיא לא רוצה גלגול, היא רוצה ללכת למחיצתה בגן עדן. יש לה משהו עדיין לתקן בעולם, בשביל זה היא צריכה להתגלגל בתינוק, ילד שיקרא מרקדו, לחיות כמה שנים, לעבור את התיקון של הסבל שלה ולעלות למעלה למחיצתה בגן עדן. והיא לא רוצה את הסבל הזה לעבור. תעזור לי. תציל אותי. אמרתי לה, סבתא, אני אציל אותך. אבל תבטיחי לי שתבואי ותגידי לי מה קרה איתך כשהצלתי אותך. אמרה לי, אני אומר לך. ירדתי איתה, ליוויתי אותה, היא הולכת לפניי ואני קצת אחריה, הגעתי איתה עד רחוב שמואל הנביא, צעדנו, ואז היא אומרת לי, יותר אתה לא יכול ללכת. מפה הדרך לעולם הבא קרובה, ואל תלווה אותי יותר. טוב. ליוויתי אותה בערך עד פינת רחוב יחזקאל שמואל הנביא. ואז היא נעלמה מעיניי. קמתי בבוקר, זה היה ראש חודש חשוון. מיד אחרי תפילת שחרית באתי לסבא. הסבא מסכן היה אדם עני, לא היה לו רכוש בכלל. את כל כספו היה מחלק לצדקה ואת כל הדברים כולם שקיבל מהאנשים לעצמו לא לקח פרוטה מזה. אבל אני הייתי נלחץ, באתי, אמרתי לו, לא סיפרתי לו את החלום. רק אמרתי לו, סבא, אני רוצה כעת 60 לירות לעשות לסבתא תיקון הנפטרים היום. הוא שואל אותי, בראש חודש? אמרתי לו, כן. הוא אומר לי, 60 לירות אתה רוצה, הוא לא היה הרבה מתווכח איתי, היה שומע לי, אבל הוא לא ידע מאיפה יביא לי. לא היה לו. אז הוא ניסה להעני אותי, להגיד לי, אולי עד שאני אשיג את הכסף עוד יום יומיים, לא סיפרתי לו את החלום. אמרתי לו, אני לא זז מכאן, בלי 60 לירות. לך תחפש מסוף העולם, תביא לי את הכסף. פחדתי לספר לו את החלום. איך שהסבא מצטער, מתלבט מה לעשות, נכנס דודי מרדכי. פתאום הגיע מתל אביב, בשעות בוקר, לא בדרך היגיון, לא בדרך טבע, בלי תכנון, בלי כלום. כמו רוח רפאים, הלכה הביאה אותו, הכניסה אותו. 9 בבוקר, 10 בבוקר, הבן אדם, אני מדבר עם הסבא, זה בסביבות 7-8 בבוקר זה היה. עד שאני יושב, מדבר איתו, והוא מתלבט וחושב בסביבות 9, הוא לא יודע עדיין מה לעשות. הנה בנו מרדכי הגיע מתל אביב. אומר לו סבא, מרדכי, יש לך 60 לירות? אומר, כן, יש לי. אומר, תן לי יוספיקו שיעשה תיקון לסבתא, והשם יעזור. מיד דודי מרדכי עושה 60 לירות, נתן לי.
ביקשתי 60 לירות. למה? תיקון הנפטרים, שכותב חמוד נפתאי על לעשות אותו, הוא כותב שהמעלה הגדולה זה לעשות אותו בבחורים נראה שמיים צעירים, מגיל בר מצווה ועד גיל 18, בחורים שלא פגמו בברית מעולם. 12 כאלה להביא. זה תיקון הנפטרים דום ברומן. מה שעושים היום במניין, מבוגרים, יראי שמיים, זה טוב, זה עוזר. יש לי בזה אפילו סיפורים מעניינים על מה שעושים. ואני חייב להגיד לכם פה כבר משהו. יש עושים ויש עושים. אני יודע שאחת בעלת תשובה מהמרכז, היא גדלה בבית חילוני ואבי היה רחוק מהדת, מסכן, גדל באליאנס של עיראק, שחינכו אותו בחינוך לא דתי שם, והוא הגיע לארץ והוא התחתן פה עם אחת פולניה שלא ידע מיהדות כלום. הבת הייתה בחורה טובה, היא חזרה בתשובה. היא חזרה בתשובה, בסוף גם כן זכתה להתחתן עם אברך, ברוך השם. אבל אז היא עוד הייתה רווקה והייתה יראת שמיים בתכלית, והיא החליטה לעשות תיקון הנפטרים לאבא שלה. והיא הלכה אצל מישהו שעושה תיקון הנפטרים, עם מודעות ופרסומים ורעש. הלכה אליו, נתנה את הכסף, ועשו שם תיקון הנפטרים. בלילה בא אליה אביה בחלום, ואמר לה, ביתי, קיבלתי רשות לבוא ולהגיד לך, אני סובל מאוד. בגלל תיקון הנפטרים שעשית היום, אני באתי להגיד לך שהתיקון לא יתקבל לגמרי. זה לא מקום שהתיקון הנפטרים פה פועל 100%. אבל בכל זאת, נתנו לי רשות להגיד לך את זה. אם היא עד כמה, חיפשנו מקום אחר, עשינו תיקון הנפטרים שם, עשו בשביל התיקון הנפטרים שם, ובאמת, אחרי שתי לילות, הגיע אביה בחלום, אומר לבן, עם חליפה לבנה, מחייך, אומר לביתי, התיקון יתקבל, אני כעת יצאתי מהסבל הגדול שהייתי. אל תחשבו שתיקון הנפטרים זה אוקוס פוקוס, כל מי שעושה אותו כבר נכנס לגן עדן ויושב שם וגמרנו, לא. זה גורם שיוציא אותו מכף הקלע, שייכנס לגיהינום בדרגה הכי נמוכה, שיסבול שמה, שיתנקה קצת, שייכנס קצת, אפילו אפילו לגן עדן התחתון קצת, אחר כך יצא כדי לקבל עוד ולהיענש עוד ועוד. על כל דרגה, דבר ודבר לפני עצמו, יש דין חדש. לכן תיקון הנפטרים לא עושים פעם אחת. מי שיכול לעשות אותו מאות פעמים לקרובים שלו, זה טוב מאוד. הסבא ציווה אותי שאני אעשה לו בתוך שנה 13 פעמים מינימום. לעשות לו בתוך שבעה גם כתיקון הנפטרים, ואחר כך עד שנה להשלים לפחות 13 פעמים. זה הסבא ביקש ממני, כמובן שקיימתי את בקשתו. בכל אופן, תיקון הנפטרים זה דבר חשוב מאוד. כעת אני חוזר לסיפור שלי. לקחתי את ה-60 לירות, הלכתי לישיבת פרת יוסף. אני הרי למדתי שם, כמובן כבר הייתי אברך, למדתי בכולל במקום אחר, אבל הכרתי את הבחורים שם, היו לי שם תלמידים אישיים. כשאני הייתי לומד בפרת יוסף, לקחתי את הילדים הקריאות הקטנות, והייתי נותן להם בהפסקות שיעורים על פי דברי החידה, מדריך אותם, מכוון אותם לכיוון ההלכה על פי החידה. עשיתי איתם פעילות. את הבחורים האלה שהכרתי, ידעתי שהם ברוך השם שומרי ברית ב-100%. עשינו את התיקון מ-12 בצהריים, עד 4 ישבנו, הוצאנו ספר תורה על התיבה, עשינו 7 קורטי ברית, כמו שתיקן חמוד נפתאי, את התיקון הנפטרים, הכל כמו שצריך. משלמות. ב-4, כל אחד פנה לדרכו, סיימנו. עד הערב כבר אפילו שכחתי מזה. אני אעשה, זאת אומרת, זה לא נשאר לי בזיכרוני ביטוי משהו. כן, עשינו תיקון הנפטרים, סבתא היא באה בחלום, נגמר. לא נשאר לי מזה רושם חזק ככה, לא הייתי תחת הרושם של החלום ושל התיקון משהו מיוחד. הכל ככה עבר. בלילה,
אני רק הולך לישון, אני רק עוצם את העיניים, אני רואה את סבתא מולי. חייכת, עם הבגדים שלה, כולה מהירה, מקרינה, עושר. ואומר לפי יוספיקו, תדע לך, כשעתיים עשיתם את התיקון הנפטרים, בין 12 ל-4, אמרתי גם את השעות, אני הייתי איתכם בעזרת נשים. הלב שלי היה מתפוצץ מפחד, האם יקבלו את התיקון שלכם, או חס ושלום. רק שתדע שכבר בבוקר השכם, באו שני מלאכים לקחת אותי, להכניס אותי בתוך טיפה, בגלגול שאני אבלד, יצאה בת קול ואמרה, אני חולה. היום עוסקים בתיקונה. תחכו לראות עד שנראה מה יהיה עם התיקון. שמעתי את הבת קול, ראיתי אתכם נכנסים לעשות לי את התיקון, עמדתי אתכם כולי בפחד, באימה, התיקון שלכם יתקבל או לא. איך שסיימתם בארבע את התיקון, פתאום הרגשתי רוח מעיפה אותי ישר לקבר שמעון בן יוחאי. והגעתי לקבר של רבי שמעון וראיתי את רבי שמעון יחד עם חזקיהו ומלך יהודה יושבים ולומדים במערה. הוא נמצא על הציון שלו בתוך המערה למטה, חזקיהו לידו, שתיים הנפשות שלהם יושבים ועוסקים בסתרי תורה. ואני עומדת בצד ואני שומעת אותם לומדים. אחרי איזה זמן, הם סיימו ללמוד, חזקיהו מלך יהודה אמר לי, בואי איתי, אני אלווה אותך עד מחיצתך. הוא ליווה אותי עד מחיצתי בגן עדן. באתי להיכנס, אומר לי, השומר, אין לך רשות להיכנס. את התחייבת לנכד שלך שתגידי לו מה נעשה בדינך. כל עוד שלא אמרת לו את זה, יש לך מחויבות ללמטה, אין לך רשות להיכנס כאן. חיכיתי על הפתח עד שתרדם, באתי לומר לך את זה. תודה רבה, אני הולכת למחיצתי. זאת הסבתא שמסרה את חייה על הסבא. סיפרתי לכם איך הייתה סוחבת את הדליים של המים מהסילואן ועד בית ישראל, כדי שבזמן הזה סבא ילך ללמוד. בשעות חצות לילה עד בוקר, שעות חושך של לילה, הייתה הולכת עם פחים לדלות מים מהסילואן ולהביא אותם כדי שהסבא יישב ויעסוק בתורה. אחר כך כבר ראיתי אותה בגן עדן עוד פעם או פעמיים, אני כבר לא זוכר. הייתה כולה מלאה אורה. ראיתי אותה במחיצה של הסבא כמובן. את הסבא ראיתי הרבה יותר פעמים. אבל אותה ראיתי, הייתה כולה בשמחה. זה היה בראש חודש חשוון תשכ"ז. היא נפטרה בכיפור תשכ"ז, כן. כן. כן, כיפור תשכ"ז, אני כבר הייתי נשוי. אחרי כמה ימים, לקראת ראש חודש כסלו, החליטו, סבי החליט שאת כל הבגדים של הסבתא להעביר לצדקה. בשנות ה-50, באותה תקופה בכלל, כל התקופה, שנות ה-60, היה עוני גדול, ואנשים חיפשו יד שנייה ושלישית בגדים ללבוש כדי העוני. והבגדים של הסבתא היו צנועים כולם, מכובדים כולם, לתת אותם זה זיכוי הרבים. אלה שנותנים בגדים לא צנועים של נפטרת לאחרים, הם גורמים נזק לנפטרת ולאלה שלוקחים אותם, מכשירים את הרבים. לתת להם לבוש לא צנוע. אבל כשנותנים לבוש צנוע לאדם שצריך, זה זכות לנפטר, זה זכות. אפשר לתת כל בגד שנפטר, חוץ מכובע ונעליים. כובע של נפטר ונעליים אסור לתת, צריך לאבד אותו
בכל צורה שהיא, שאף אדם אחר לא ילבש אותו, זה סכנה. נעליים שנפטר, וכובע שנפטר, או כיפה, בשום אופן לא. כיפה של צדיקים, זה לוקחים אותה, כובע של צדיקים לוקחים, זה משהו אחר, בשביל זכות להסיר כמה דקות על הראש, בשביל לקבל את השפע. זה כן. וכל שכן, בגדים אחרים שלהם, אני לבשתי את כל הבגדים של הסמה, אחר כך את הגופיות שלו, את כל הלבנים שלו לבשתי. עד היום יש תלית הגדולה שלו, תלית גדולה שהיה מתעטף בה. עד היום יש לי אותו. זה תלית מיוחדת במינה, זה הסבא התעטף בו, זה משהו מיוחד. עד היום יש לי אותו. זה השלב מי שמתעטף בזה. בכל אופן, זה שמור וגנוז עצמי. אבל כובעים ככה, לקחת כובע של אדם רגיל וללבוש זה סכנה, וגם כן נעליים. בפרט נעליים. נעליים זה דבר חמור מאוד. בכל אופן, הסבא החליט שצריכים לתת את הבגדים של הסבתא לצדקה. דודי יעקב, שהיה גר בירושלים, ואימי עליה השלום, החליטו לבוא למיין את הבגדים ולראות, אולי לקחת פריטים קטנים לעצמם למזכרת, לזיכרון. כל הרכוש של סבא בבית, מה היה? מקרר, לא היה פריג'ידר, מקרר, הבהול שהזכרתי, שזה הארגז שהביאו מטורקיה, שבתוכו היה כמה חפצים, וארון בגדים. הארונות של פעם היו ארונות עץ, עם ראי מבחוץ, שלוש דלתות, ולא היה מספיק דיקטים, אז אני לא יודע בכלל, אני לא זוכר דיקטים. היו משתמשים בפסים דקים של עץ, מצרפים אחד לשני, כדי לעשות גב או לעשות תחתית. גם הארון הזה ככה היה. היה כולו עשוי מלבחים של בערך 10 סנטימטר רוחב על 2 מטר אורך, שהיו מצרפים אותם אחד אל השני כדי לסגור את הגב ולעשות את התחתית של הארון מעל המגירות. מלמטה היו מגירות, בין הארון למגירות היה תחתית שכזו. והתחילו להוריד את הבגדים ולמיין אותם, מה נותנים ולמי נותנים, איך נותנים. סידרו אותם ככה, קיפלו אותם, והאימא בוכה על האימא שלה, תוך כדי בחיות, יושבת כולה ככה, ודוד שלי יעקב היה עם פנים מאוד רציניים, יושבים, מוצאים את הבגדים כדי לתת אותם הלאה. כשהוציאו את הבגדים, פתאום דוד שלי יעקב רואה פתק. היה בין הקרשים האלה, הרווחים שאמרתי של התחתית, בין הסדקים היה פתק. הוא ירים את הפתק ככה, הוא פותח את זה, והוא אומר, שמה ישראל, וואי, אם הוא ידע הוא יהרוג אותי. מה זה המילים האלה? מה זה הפתק הזה? אני ואימא שלי עומדים ככה, מסתכלים עליו עמומים. הבן אדם בדקה אחת התהפך, הפתק הזה שינה לו את הצבע של הפנים, הוא מדבר מילים שכאלה, מה זה הפתק הזה? אז הוא מראה לנו את הפתק. אני לא זוכר את המילים שהיו כתובים בפתק, אני זוכר את המשמעות של הפתק. המשמעות הייתה כזאת, ואני אספר לכם מה את הסיפור. 10 שנים קודם, בדיוק 10 שנים קודם, סבתא שלי הייתה חולה מסוכנת. עוד הפעם הלב, היו לה בעיות לב, כמו שאמרתי לכם, קושי מחמישי, היו לה בעיות לב קשות. היא הייתה אומנם בבית, לא מאושפזת, אבל מצבה הרפואי היה בחירה, היא הייתה חצי גוססת. עשה מעמד ידה ועשה תפילות ועשה ייחודים, ניסה את כל מה שהיה רגיל לעשות, אבל היא הייתה חולה מאוד. היא לא קמה כרגיל שהיה עושה את זה ותוך שעתיים קמה. לא. עשה את זה ויומיים שלושה היא נשארה באותו מצב. כשסתום למעלה, סתום. והנה, אז התחילו לייצר את הפייר סייד.
זה תנורים על גז שהיו אז עם פתיליות, משהו נמוך, זה היה משהו חדש. קודם היו מייצרים תנורים של לחימום בחורף, גבוהים בערך מטר, עגולים כאלה, שמכניסים למטה את הפתילה של הפיברגלאז, משהו כזה של האסבסט, של האסבסט בפנים, זה היה בגובה מטר, אלה היו הסטנדרטים. אז המציאו את הפיירסייד, שזה היה נמוך יותר, מרובע יותר, וגם כן היה לו לקה של כמו זכוכית מסביב, שהאור יחמם פי כמה בגלל התמונה של האור שנותנת מהצדדים, גם כן מוסיפה חום. זה היה משהו חדש. דוד שלי היה עובד אז בגבעת שאול, שם היו מייצרים את זה. היה בית חרושת פרידמן. שם היו מייצרים את זה. והם קיבלו הזמנה לפיירסיידים לקראת החורף להכין כמות. דוד שלי אמר להם שהוא לא יכול לבוא לעבוד כמה ימים כי אמא שלו מסוכנת. אמרו לו, אתה לא בא, אתה מפוטר. אין. כולם חייבים להתייצב עבודה מלאה. ערב כיפור עובדים כמו יום שישי. שעתיים לפני כיפור תצא לאכול ותלך לזהו. מי שלא יעבוד מפוטר מהעבודה. מסכן איזה דודי, לא היה לו ברירה, פרנסה, יש לו משפחה. הלך בערב כיפור, כולו בוכה ועובד. הוא צריך להלחים שם את הפחים, לסדר את הדברים. הוא היה מומחה להלחמות. יושב שם ועובד על זה, ובוכה ואומר תהילים. שלא הלך, מה עשו תשעים, עובדי לחתאים, עובד ואומר תהילים בדמעות. עמד לידו יהודי אחד, שהיה אפיקורס בהחלט. הוא אומר, תגיד, מה אתה משוגע, מה יעזור התהילים שלך? אם יש לה חיים, היא תחיה, אם אין לה, היא תמות, מה אתה אומר שטויות, מה התהילים האלה, למה אתה מאמין בזה? הוא אומר לו, ערב כיפור ככה אתה מדבר? הוא אומר, מה זה כיפור? מה זה כיפור? אתה יודע מה אני עושה בכיפור? אני מצייר. יש לי יום חופש, אני יושב מצייר אחרי ארוחה, יושב מצייר ציורים. זה יום של תענוג, לאכול ולצייר. איזה בן אדם נפל על סבא שלי, על דוד שלי, בן אדם שכזה, אפיקורס כזה. אז דוד שלי אומר לו, אתה לא מאמין בעולם הבא? הוא אומר, מה פתאום? אין דבר כזה. מה, אתה מוכן למכור 10 שנים מהחיים שלך לאמא שלי? הוא אומר, לא בטח. אני מוכר, אתה משוגע, אתה מוכן לשלם לי על שטויות? אני מוכן למכור. המעודות שלי, הנה חצי לירה. אז היה, נדמה לי, שטר שחצי לירה, היה, אם אני לא טועה, זה היה התמונה של החיילת, היה דבר שכזה פעם. הוא אומר, לוקח חצי לירה, תן לי פתק. כתב לו, אני מוכר לאסתר מנשה 10 שנים מהחיים שלי, וחתם. זה היה הפתק שדוד שלי מצא. 10 שנים בדיוק על השעון, היא נפטרה. ערב כיפור, לפנות בוקר, היא נפטרה. הוא, ביום ערב כיפור, בבוקר, במשמרה הראשונה זה היה איתו. באותו יום היא נפטרה. אולי היה חסר 2-3 שעות ל-10 שנים, אבל זה היה באותו יום. כעת הוא עולה את הפתק, הוא אומר, תראו את הפתק. תראו, שמע ישראל. סבתא חייתה 10 שנים, את השנים של הבן אדם הזה. הוא מחר, אם הוא ידע, הוא יערוג אותי. אם הוא ישמע שזה באמת היה בדיוק ככה ב-10 שנים, וואלה, אם הוא ידע מזה, אני אעבוד. אני עד. והסיפור הזה, איך שראיתי אותו, את הפתק, שהוציאו אותו מבין הסדקים, 10 שנים. טוב. אחר כך, עברו 2-3 חודשים, כמה חודשים מהפטירה של הסבתא, וסבא ביקש להתחתן. עד כמה שאני זוכר אותו ואני יודע, הוא כבר בגיל 60, כבר לא היה בכוח של בעל ואישה. הוא היה מותש, לא היה לו, אני זוכר אותו, אני יודע. לא היה לו כוח להתקרב.
אבל לפי הזוהר, אדם חייב להיות נשוי. כל הזמן. שלא יהיה לו רגע שלא יהיה נשוי. הזוהר כותב על זה ככה, אני אקריא לכם את לשון הזוהר. מן דלה אשתקח דחר ונוקבה, מי שלא נמצא נשוי זכר ונקבה, יקרא פלה גופה, הוא נקרא חצי גוף. ולט ברכתה שריה במילה פגימה וחסרה. הברכה לא שורה על דבר פגום וחסר, אלא באתר שלים. רק בדבר שלם ולא בפלגות מילה, ולא בחצי דבר. ופלגות מילה לא יתקיים להאמין ולא יתברכן להאמין. חצי דבר לא יכול להתקיים בעולמות ולא להתברך בעולמות. להאמין אין הכוונה לעולמים, אלא לעולמות מעלה. העולמות מעלה לא מברכים אדם שאין לו אישה, והוא לא מקוים ביניהם כאדם. זה למעשה הפסוק שאומר, זכר ונקבה אברהם, ויקרא שמם אדם. אדם, שניהם ביחד. זה גם גמרא מפורשת מסכת יבמות. שרק אדם שהוא נשוי, הוא נקרא אדם. אדם שלא נשוי, לא נקרא אדם, הוא חצי אדם. המהרש"א כותב, שלפעמים, לא רק שהוא לא אדם, הוא שד. כי אם הוא מוציא קרי בעקבות שהוא לא נשוי, אז הוא מורד שדים, אז הוא הופך להיות דומה להם. מה שאנחנו רואים, דמות אדם, זה רק עטיפה. הנפש מתהפכת להיות לנפש אחרת. ופה אני אספר לכם מעשה שעד היום נמנעתי מלספר אותו. אתם רואים בני אדם, אתם חושבים בני אדם? רבותינו אמרו שרשעים בחייהם קרויים מתים. מה הפירוש של רשעים בחייהם קרויים מתים? הם חיים, הם הולכים. אני אסביר לכם. אדם שקנה מכונית, מה המכונית היקרה היום בשוק? אני לא יודע, אני לא מבין ממכוניות, אני אפילו לא יודע, כשאני רואה מכונית, לא יודע להבדיל בין ערוד לחמור. אני לא מבין בדברים האלה. מכוניות זה לא השטח שלי. לא יודע, בואו נגיד שהמכונית הטובה זה מרסדס, זה אני יודע, בזמני היה פעם, היה או קדילק או מרסדס. ובזמני המכונית הכי פשוטה הייתה סובארו, אני לא יודע מה יש היום. אז אלה היו ההבדלים, לא, סוסיטה, היה סוסיטה. אז בואו נגיד שההבדלים בין וולבו, מרסדס וקדילק לבין סוסיטה, או יש היום סיסיטה, אני לא יודע, לא שמעתי הרבה זמן את השם הזה. זה פער עצום מאוד. זה מתבטא בחוזק, במהירות של הנסיעה, וכו' וכו'. אתם מבינים יותר טוב ממני בזה. זה לא התחום שלי. עכשיו תראו לעצמכם שבן אדם שהייתה לו מכונית מרסדס. ומשום מה, חלק מהמנוע התקלקל לו. עכשיו, חלק חילוף של מרצדס עולה יקר. הבן אדם מה עשה? פירק מכונית של סובארו, של סוסיטה, של המכונות הפשוטות יותר, והרכיב, התאים לו. התאים חלק הזה לחלק הזה, שם אותו והאוטו נוסע. כעת על מה הוא נוסע? על מרצדס או על סוסיטה? הוא נוסע על מרצדס. בואו נגיד 95% מרצדס. אחר כך התחלף לו עוד חלק. התקלקל עוד פעם שם חלק שלי. סוסיטה. ממשיך לנסוע. כל פעם התקלקל חלק, הוא החליט, אני במקום ללכת כל פעם לקנות מרצדס, שכל חלק חילוף עולה הון תועפות, אני שם חלק של סוסיטה שעולה גרושים. כל פעם החליף חלק, החליף חלק, החליף חלק, עד שבסוף נהיה לו מנוע של סוסיטה. מרצדס שילדה, מנוע שסוסיטה. תגידו לי אתם, מה שם הרכב הזה? סוסיטה או מרצדס? מי שמסתכל על השילדה אומר, וואלה, תראה איזה מרצדס יש לו, וואלה, תראה איזה יופי. מי שמכיר באמת יודע, המכונאי יגיד לכם שהוא נוסע על סוסיטה. הוא לא יכול לעבור את ה-60-70 קילומטר בשעה, אם הוא ילך קצת יותר, יתפרק לו כל המנוע,
ואני לא יודע מה, אין לו את הביצועים, זה רק שלדה בפנים, אין מרצדס בפנים. ככה זה. הנשמה היהודית, חלק יהודה ממעל, היא נמצאת בתוך גוף של, כבן אדם. גם לגויים יש גוף אותו דבר כמו לנו, אבל הנשמה שם היא אחרת. היא סוג אחר. אמרתי לכם שבזמן אדם הראשון, כשאכל מעץ הדעת, התערבו נשמות של בעלי חיים שנמצאים בחלק של כל באדם, יש חלק של בעל חי גם כן, שעליו מורכב נפש האדם. שם התגברו נפשות בעלי חיים, ויש שם, הם כמו בני אדם, חושבים, אוכלים והכל, אבל המרכיב הכוחה, שאת כל הכוח הזה, לא חייב שיש בן אדם, יכול שגם כן יהיה בעל חי. כשאדם חוטא, חלק מהנשמה הקדושה הולכת בנשמה של טומאה בפנים, של סטרא אחרא, שהם נקראים מוות. כל עוון שהוא עושה, מסתלק כמה ניצוצות מהקודש, באים כמה ניצוצות מהקליפה שם במקומה. הם גונבים את הקדושה, והם נכנסים במקום. לאט לאט, עד שאדם חוטא וחוטא וחוטא, יכול להיות שכל הנשמה שלו הפכה להיות נשמה מהקליפה, הוא הולך בלבוש של יהודי, עם ברית מילה, עם הכל. המנוע מרצדס, השלדה מרצדס, המנוע סוס, גם לא סוסיתה. נגמר. כל החשיבה שלו וכל ההתנהגות שלו טומאה רצוצה. הוא לא יכול להבין קודש, כי כולו כבר נכנס, התחלפה לו הנשמה לגמרי. אז כל אחד מתחלף הנשמה בכמה אחוזים. לפי האחוזים שמתחלף פה הוא נקרא מת, כי באים בו חלקים מהמוות, מהקליפה בפנים. ואני, כשהייתי בצרפת, אני משתדל ברוך השם, אני מלמד אנשים לשמור על העיניים, צריך להיות נאה דורש, נאה מקיים. אני משתדל מאוד לשמור על העיניים, ואתם צריכים לדעת שאדם כשימות, יעלה למעלה, המוח שלו יש מיליוני תאים. שם יש מכשיר שקורא את התאים האלה. זה מצלמה, שכל התמונות האלה יוצאים, ומראים לבנם את כל התמונות שהוא ראה, והוא נותן דין וחשבון על כל תמונה ותמונה של כל שנייה ושנייה מה שהוא ראה בחיים. שום דבר לא נמחק. נפש היא נפש. הניקיון שלה זה צריך להיות מכל הסיבים שמרכיבים אותה, עד הפריט האחרון. עכשיו, מה יעשה אדם שראה תמונה של אישה, אפילו בלי כוונה, זה נשאר לו בראש. מה יעשה? אדם יכול כעת לסגור, לעצום את העיניים, לחשוב רגע אחד על תמונה שראה לפני 80 שנה, הוא יראה אותה. יעלה, זה ידלה מתוך הסים שבתוך המחצמה אל המוח למעלה, והוא יראה אותה. אני זוכר דברים, אני כעת מעלה בראש שלי, אני זוכר דברים בגיל שנתיים אשר הייתי. אני ברגע הזה מדבר איתכם, ואני זוכר את האנגלי שגירש אותנו. הייתי בן שנתיים, האנגלי גירש אותנו בשביל עוצר, אותי וצבתא שלי. בתוך הבית. אני זוכר עכשיו. אולי לא את פניו בדיוק, אבל אני זוכר את קומתו הגבוהה, עם הקומתה האדומה שלו, הקלניות קראו להם. ואני ברגע אחד מעלה את הזיכרון, כל אחד יכול לעלות את הזיכרון שלו, ולראות. אז מה יהיה ברגשרים תמונה לא רצויה? זה צריך שמיעת העיניים, העיניים זה הכל. כל מתחיל ומסתיים בעיניים. והנה, יום אחד אני במטרו נוסע בצרפת, וצריך לעבוד ממטרו למטרו, תחת אל ארד. יש כבישים, ואני צריך לעבור ממקום למקום. בכבישים האלה צועדים אלפים ועוברים שני כיוונים, אחד מול השני. ואני דווקא באתי לצאת, לא ממטרו למטרו, באתי לצאת מהמטרו החוצה, למעלה. העלות שם למעלה, בדיוק זה היה תחנה שמול רחוב ריבולי, שם שיוצאים לרובע היהודי הישן שם. לפווה.
כשאני בא לצאת, אני יוצא מהמטרו, הולך לכיוון הפתח היציאה, פתאום אני ראיתי מולי גויה. אבל הדמות שלה נראתה לי ברור. עמדתי עם התרבונו של עולם, דמות גויה יישאר לי בראש, במינן, איך אפשר דבר כזה? מה עשיתי? לקחתי את היד שלי, סירבתי ככה על הראש, דמיינתי לעצמי את הכדור הלבן, שכבר דיברתי על הכדור הלבן הזה הרבה איתכם בכמה שיעורים שלי, בפרט ביהדות ומיסטיקה ובעוד. אמרתי לך שבכדור הלבן הזה גם כן אפשר למצוא מקום חנייה, אנשים אומרים לי שזה בדוק ומנוסה, שזה מצליח. תפסתי את הכדור הלבן ככה, שמתי אותו ביד שלי, דמיינתי ביד שלי ככה, שיש לי כעת פה כדור הזה, אני צובע אותו בשחור. ועמדתי מולה וזרקתי זה בום עליה, את הכדור השחור. חזרתי להסתכל עליה. מה ראיתי? כלב. אבל איך כלב? ככה, מסתער. הרגליים שלה זה הרגליים של... זה הידיים של הכלב. הערווה שלה זה הפה של הכלב. הגוף שלה זה הגוף של הכלב. הרגליים שלה זה הידיים של... של הכלב. הידיים שלה זה הרגליים האחוריות של הכלב. והשערות שלה זה הזנב של הכלב. באותו רגע נמחק לי הדמות שלה. אני לא זוכר איך היא נראתה. אני זוכר את הדמות של הכלב. אני עכשיו מדמיין זוכר את הדמות של הכלב באותו מקום שראיתי. הבנתי שכשעשיתי זה ראיתי את הנפש שלה. אתה ראית גוף של אישה, אני אפילו יודע איך היא נראתה מבחינה חיצונית, אני כבר לא זוכר כלום. אבל באותו רגע שקלטתי אותה וראיתי ורציתי למחוק, עשיתי את זה, המחיקה פועלה במוח שלי. ראיתי את הנפש שלה. אז הבנתי דברי חז"ל שאמרו שכל מי ששוכב עם גויה נקשרת בו ככלב, רבותינו הדגישו ככלב. ואומר רבנו הארי שיבוא בגלגול כלב. למה כלב? לא הבנתי. באותו רגע התבאר לי דברי חז"ל ודברי רבנו הארי בצורה אחרת. אני הבנתי לפי הקבלה שכלב זה סוד שגונב מהקליפה, גונב מהקדושה, הוא שגונב, זה נקרא מים נוקבין, זה 52, זה סוד סוד, זה ידעתי. אבל פתאום ראיתי את הדמות מולי. הבנתי, אנשים הולכים עם גוף, מחייך, אבל בפנים אתה לא יודע, הנפש שמועילה, זה מנוע הזה, זה סוברו, או מרצדס, או קדילק, או מה? היום אולי זה גם יכול להיות אופניים חשמליות, איך תדע? אינני יודע מה זה. זה מעשה שהיה איתי, עד היום אני התלבטתי מספר אותו, זה האמת. התלבטתי והתלבטתי והחלטתי בסופו של דבר שהתועלת של יהודים שהתעוררו מהמעשה גדול מהסיבות שהיו לי לא לומר את הסיפור הזה. כן, גם כשאדם אין לו אישה, הנפש שלו היא לא מושלמת. כל אדם יש לו אישה למעלה. כל נשמה היא חייבת להיות מחוברת זכר ונקבה. כשאדם לא לוקח את בת זוגו, אז זה טוב ורואו. לפעמים חיים יפה, אבל הילדים זה לא ילדים מושלמים שלו, הוא יסבול מהילדים. לפעמים הילדים כן שלו, בגלל שהם באו בצורה שכזאת ושכזאת, אבל יש עדיין סוגים אחרים. הדבר לא הולך כל כך חלק. אבל יש הרבה שזוכים לקחת את בנות זוגם. אני ראיתי ברוך השם הרבה מאוד מאוד מאוד. לפעמים גם כשאני לוקח את בת זוגו יש מלחמות ביניהם. זה לא מחייב להיות שאם אדם יש לו ריב עם אשתו שהיא לא בת זוגו. בפירוש לא, שתדעו לכם את זה. אין לנו יותר מרבי חייא שסבל מאשתו ורב שסבל מאשתו והם היו בנות זוגם. זה לא, זה סיבות אחרות. מה שנעשה ביניהם קצר זה סיבות ששייכים לגלגולים קודמים, גם רב, גם רבי חייא שהיו
מאור עיניים שלנו. לא סתם היו צריכים לסבול מהנשים שלהם, הם היו נשים אמיתיות שלהם, זה תלוי בדברים אחרים, יש הרבה. אומר רבנו הארי, שבזמנו, היו בזמנו הרבה תלמידי חכמים שהנשים שלהם שלטו עליהם. הם היו הגבר בבית, התלמיד חכם היה מסכן, לוקח את הרגליים, לומד, הולך בשקט, לא מדבר, האישה היא הייתה הבוסית. היה עם זה צער גדול. בפרט שזה היה גוגו, בשפת היו הרבה תלמידי חכמים, שהם לא יכלו להביא פרנסה הביתה, הנשים היו עובדות. תעשיית הבגדים בצפת הייתה נפוצה, הבגדים של צפת התפשטו בכל המזרח התיכון. בכולם, עד אירופה הם הגיעו. אבל בדמשק, בעיראק, בכל ארצות המזרח, היו יודעים שהבגדים של צפת זה משהו משהו. היה משלם עליהם יקר, תעשיית הבגדים הייתה מוצלחת, מכניסה הרבה כספים, ורוב העובדים היו נשים. התלמיד חכם היה עובד, היה לומד, האישה הולכת מפרנסת. עכשיו, לא כל אישה יש לה שכל לחשוב, אני מפרנסת אותו, הוא מפרנס את הנשמה. אני מביאה אוכל, והוא מביא לי נשמה עולם הבא. לא, לא כל אישה יש את השכל הזה. היו נשים שחשבו, אני הבאתי את הכסף, שלא יעז להגיד במילה, מי הוא, מה הוא? אני, כן, אני. היו כאלה, אז היו באמת נשים שהבעלים שלהם, למרות שהם עבדו את הכל, היו קוראות לפני הבעל, מנשקות את ידו, מביאות אותו, שהוא יחליט מה לעשות עם הכסף, למה ידעו להעריך את גודלו ואת תורתו, אסף. אבל היו נשים, היו תמיד אחרים כאלה, שסבלו מהאנשים שלהם בגלל זה. ורבנו הארי ראה אותם, ואמר שהם סובלים בגלל שהם היו בדור המדבר, והבעלים האלה עשו את העגל, השתתפו בעגל, והאנשים לא השתתפו בעגל. אף אישה לא הייתה משותפת לעגל, רק הגברים. הנשים לא עשו את העגל. רק גברים בלבד. אז אלה האנשים שלהם, הם לא עשו את העגל, והבעל עשה כעת מהשמיים גלגלו שהיא תשלוט עליו. למה היא גדולה ממנו בזכות הזאת שעשיית העגל שהיא לא השתתפה והוא השתתף. אלה דברים של רבנו הארי. אז יש הרבה סיבות שאדם לוקח את בת זוגו וגם יכול לסבול בידיים שלה, וזה לא מחייב שהוא צריך לה ככה לקום וללכת. צריך כל דבר לגופו, לעניינו, שיקול דעת גדול לעשות בכל צעד שעושים. בכל אופן, כשאדם לא נשוי, אז זה, הוא חצי גוף למעלה, הוא פלג גופה. זה מתבטא שבשמיים, בתמונה שלו, זה מה שאומר הזוהר פה, הוא, איך נקרא, לא יתקיים לעלמין. הוא לא מקוים בדמות אדם למעלה שלם. בשמיים רואים חצי. פה רואים את הרואים גוף שלם, הולך ובא. בשמיים כשהוא הולך ובא רואים חצי נשמה, חצי בן אדם. למה חצי השני, אוויר, ריק. לכן אדם חייב להתחתן. אפילו שאשתו נפטרה, והוא כבר בזקן, ב-60 ו-70 ו-80. כל יום שהוא עם אישה, זה תיקון בעולמות למעלה. אפילו שפה למעלה אין לו כוח לשום דבר, הוא גם לא צריך אותה. הוא צריך אותה בשביל התיקון למעלה. תגידו, יש לו אישה למעלה, כן, צריך פה גם בגוף. כל שנייה פה זה תיקון בפני עצמו. ותגידו, מה, אז יהיה לו למעלה כמה נשים? כן, אז מה יש? כל הנשים למעלה, הן מתאחדות למעלה להיות נשים שקשורות אליו, וכל אחת מקבלת את כל העולם הבא שלה בשלמות איתו, בלי שיפריע אחד לשני. שם אין קנאה ואין שנאה ואין תחרות. שם יש שלמות. שלמות. ושלמות הנפש, אדרמה, היא גדלה יותר בצורה הזאת. יש. אז יש עניין גדול בנישואין, ולא משנה הגיל, ולא משנה אם האדם יכול לקיים איתה את מצוות העונה או לא.
בקיצור, הסבא רצה להתחתן בשביל הסיבה הזאת. הוא באמת מצא אישה צדקת, יראת שמיים, שהתחתן איתה וחי איתה עד יום תירתו, היא חיה איתו. אחר כך היא חזרה לביתה בעקבות מעשה שהיה, ובהמשך אני אספר אותו. לקראת סוף החורף, לקראת פסח תשכ"ז, הוא התחתן עם אשתו השנייה, ואני יודע אנשי אמת שראו אותה ליד הסבא מחוץ לסבתא, גם אותה. זה הסבתא, כשאני ראיתי למעלה, היא לא הייתה לידה, האישה הזאת, אבל היא יושבת ליד הסבא למעלה גם כן. אחד לא מפריע לשני, זה כל אחד סוג של עולמות אחרות והתחברות של נפש מסוג אחר. יש מקום לנפשות שם לחיבור, אני לא יכול להסביר לכם, אבל אני יודע לגבי הסבא מה קרה עם אשתו הראשונה למעלה ומה עם אשתו השנייה. שתיהם נהנות מהתורה שלו וממנו, ואף אחת לא על חשבון השנייה. ככה היה הסבא, כדי להישאר בשלמות, כדי שיוכל להמשיך את התיקונים ואת הייחודים למעלה כאדם שלם ולא פלא גופה. דרך אגב, כל אדם גרוש, אם הוא לא יתחתן לפני שהוא ימות, הוא מסכן. אדם שאין לו אישה למעלה, אדם אלמן שיש לו אישה, אשתו מחכה לו למעלה, גם כן חשוב מאוד שיתחתן, שישאר עד יומו האחרון נשוי, כמה שיותר. אבל אדם גרוש, הרי נחתך לו הקשר עם אשתו, הגט קורט, קורט לגמרי. ברגע שזה נהיה גט קריטות קורט, זה כמו שאדם שלא התחתן מעולם, יש שתי ילדים, זה משהו אחר, אבל אין לו אישה למעלה. זה חלק מסוגי הקרט, כשאדם נמצא למעלה בלי אישה. זה חלק מסוגי הקרט, אלא אם כן אדם נפטר מהשמיים, הוא נפטר צעיר, לפני שהתחתן, הוא בכלל לא בא בשביל להתחתן, זה משהו אחר. הוא בא רק בשביל לתקן דברים אחרים, אז זה לא שייך. כי הנשמה שלו היא אותו נשמה שישקר בחכה למעלה, הוא רק בא לתקן דבר מסוים, הוא יעלה להמשיך שם, זה משהו אחר. אבל כשאדם רגיל בא לכאן, נשא אישה והתגרש, חשוב מאוד שיעשה את הכל להתחתן, ולא משנה עם מי שלא תהיה, שיפסיק להיות ברירה. העיקר שתהיה לו אישה שאותה יוכל להמשיך ולהתקדם בעולמות הראשונים, שלא ימות בלי אישה. על כל פנים, הסבא, גם לפני שהתחתן עם השנייה וגם אחרי, לא הפסיק את הפעילות שלו. הוא תמיד היה בוכה על אשתו הראשונה, גם אחרי שהתחתן עם השנייה, היה יושב ובוכה, היה בצער גדול, עושה הרבה דברים רוחניים שאני לא יכול לדבר עליהם. הוא ידע מה קורה איתה. אמרתי לכם שאחרי שהיא נפטרה, היא באה אליו להגיד לו על אחי רפאל שחולה, כדי שיתפלל. גם, אני יודע, גם אמי, עליה שלום, אחרי שנפטרה, באה אליי פעם אחת, אחרי כל הסיפור שסיפרתי לכם, שהיה איתה בעקבות הטעות שטעיתי, אחר כך יום אחד בא בחלום אליי בירושלים, לאחותי עליה השלום, שהייתה אז בבני עייש בדרום, ולאחי בקנדה. לשלושתנו היא באה באותו לילה להגיד, תעשו מצווה, תעזרו לאחי פלוני שהוא למעלה בסביב. תעשו את הכל כדי להציל אותו. אני אמרתי, למה סבא לא עושה בשבילו? גם סבא כבר נפטר. אמרה לי, רק החיים יכולים, והאבא לא יכול לעזור לבן, הבן יכול לעזור לאבא. זה גמרא מפורשת. אבא לא מזכה ברא, ברא מזכה אבא. זה גמרא. אבל אמא שלי אמרה לי את המילים, כשאני אמרתי למה סבא, בכל זאת אני שאלתי, כי סבא זה סבא. אמרה לי, לא, אתם צריכים.
זה העניין רבותיי, הצדיקים חושבים רק איך להגיע למעלה בשלמות מכל הכיוונים. אחד הכיוונים זה גם כן הנישואים. אנשים לא מבינים את הערך של מעלת הנישואים. אם אדם היה יודע מה זה נישואים ואיך לשמור על קדושת הנישואים, היה הופך עולמות. החידה כותב שאדם יכבד את אשתו ויכוון בכל דבר לשכינה. כשהוא מכבד את אשתו יכבד, אני מכבד את השכינה, כי השכינה מתלבשת באישה. אם האישה יראת שמיים וצדקת, אם לא, אנחנו לא מדברים בנשים שהשם ירחם עליהם, מדברים בנשים שיראות שמיים. שתדעו לכם שכל אדם מישראל לשום שם הוויה על המצח, ועל כל אישה מישראל יש שם עדנות על המצח. זה שאנשים לא רואים את זה בגלל שהעיניים שלהם סתומות, בגלל שאין להם שמונת העיניים, מי שלא שומר על העיניים, העיניים שלו פחות רואים רוחניות. כמה שאדם יותר שומר על העיניים שלו, יותר רואה דברים רוחניים. אבל הדברים האלה נמצאים. ואז כשאדם נשוי יש לו הוויה, ועם העדנות שלה, נהיה חייחות קודשה ולכו שכינתה, שזה הוויה העדנות, והיא רצון שנזכה גם אנחנו לאיחוד קודשה ולחוש שכינתה בתחילו ולכם ולכם ולתחילו לאחדה שמתקה ולכם ביחודה של שם כל ישראל, ונזכה לביאת משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. השיעור הבא בעזר השם כבר יהיה על הפטירה של הסבא שלי וכל המופתים שאנחנו יודעים שנעשו אחרי פטירתו. דיברתי אתכם על התיקונים שהיינו עושים עם הסבא והתפילות. הנה התמונה שלי עם הסבא כשהייתי בגיל 16 והיינו הולכים לקברי הצדיקים, זו התמונה שלי עם הסבא על קברו של רבי אלעזר ברבי שמעון בן יוחאי. זכותם יגן עלינו, אמן.